ביום 10 בטבת שופצה החומה ושלמה תיקון חומת העיר ירושלים. זה בדיוק ב-10 בטבת, ביום בשנת 1970 תפשין למד, ביום שנפרצה החומה בתקופת בית ראשון, שיפצו את החומה בתפשין למד 1970. זה כל כך סמלי, זה כל כך מרגש. אז שלום לכולם. איזה שיפוץ חומה היה? שיפוץ אסתטי יותר. חזקו, סגרו, פוגו, דברים כאלה. כי החומה קיימת מאז שנות המאה ה-16. לא, אני יודע, אבל אני... שימור, זה נקרא שימור. זה שימור, שיפוץ, כן. אחד, שתיים, שלוש. מי שלא שומע, אחד, אחד, אחד. בתדר של 90. שמח וגם קצת עצוב לפתוח בכזה סיור. אין ספק שעשרה בטבת הוא תחילת הפורענות, תחילת הפורענות של מצור על החומה, שלבסוף מובילה לניתוץ החומות ואחר כך חורבן הבית, ואחר כך איבוד הריבונות שלנו בגימל בתשרי, בצום גדליה, ואנחנו יוצאים לגולה הדבויה שבסופה ובשיאה אנחנו עוברים את המהמורות הנוראיות של השואה. השואה שאנחנו רגילים בדרך כלל לומר שהיא הראה בין השנים 33-45. ואני חשבתי שצריך להביט על התמונה השלמה. יש לי משהו שמפריע לי, אני לא... כל הזמן זה נקטע לי, זה אולי הפייה, היא לא טובה. רגע. עם כל הבעיות הטכניות, אני מקווה שזה יסתדר. התמזל מזלי שבטרם הגעתי לאקדמיה לימדתי בבתי ספר יסודיים, תיכוניים, אולפנות. זכיתי לרכז את מגמת ארץ ישראל ומגמת היסטוריה באולפנה, וגם כן להיות מרכז מדריך ומלווה משלחות לפולין. הדבר הזה במשך עשרות, הרבה שנים, והדבר הזה גרם לי לא להיכנס לכלוב ההתמחות. כי המחקר בדרך כלל נוטה להיכנס לאיזושהי כלוב זהב של התמחות. אתה מומחה גדול לצ'ופצ'יק של הקומקום, והדבר הזה הוא באמת מרשים ביותר, אבל הוא מאוד מאוד בבחינת קצף על המים, ואיננו ראייה יותר תלת-ממדית, ראייה קצת יותר כוללת. ואני, בשנים האחרונות, כפי שראית מי שהיה איתי, ואני רואה כמה פנים שהיו איתי בסיור הקודם, יש לי נטייה להביט על התמונה השלמה. והתמונה השלמה היא לא רק בציר הרוחב, אלא גם בציר העומק. ולכן אני חושב שמהרבה בחינות המאה ה-16 היא בבחינת ראשית התהליכים הדרמטיים הללו שאני קראתי להם, שאנחנו כולנו קוראים להם שואה ותקומה. אלא שיש להתבונן על כך באופן קצת יותר מעמיק. אז ברשותכם, בואו נתחיל, אנחנו נמצא איזה פינה שקטה. תוריד קצת את המיקרופון, תרחיק אותו קצת, כדי שלא יהיה... בשלט שמלמד אותנו על שיפוץ החומות ב-10 בטבת 1970, תפשין למד, אני כעת מבקש שנמצא איזה פינה שקטה, ונקרא ביחד
הטקסט שכתבתי, אני מקווה שהדפים ברשותכם, ובעצם מה שאני כתבתי, כתבתי כהיסטוריון, זה טקסט מאוד מאוד קצר, אבל שמתאר בעצם איזו תפיסה יותר גלובלית, יותר כוללת, ואני חושב שאנחנו עכשיו נלך לאורכם של מאורעות קשים. אם בפעם שעברה, כשדיברנו על יהדות ספרד ופורטוגל, דיברנו על מאורעות יותר שמחים ומלבבים, הרי שהיום אנחנו נלווה מאורעות, או מאורעות מסוימים ילוו אותנו בכדרות מסוימת. אבל ברוך השם, כשלנו יש את הפרספקטיבה האופטימית, אנחנו היום חיים בארץ ישראל, בירושלים של תשפ"א, שזה בעצם תקופה שאיש לא יוכל להכחיש שזו תקופה מפוארת, עם הרבה מאוד התמודדויות ומשברים, אבל בהחלט, בהחלט, מאורה תקופה מאוד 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 משמעותית. התפיסה הזאת שאני מבקש להציג בפניכם, היא תפיסה ש... קיבלתי מספרו של דוקטור אברהם לבני. בכלל, זכיתי ללמוד אצל כמה וכמה חוקרים ומרצים ומורים שלימדו אותי תפיסה, פרספקטיבה. ואני כהיסטוריון שיבצתי וביררתי את עצם המאורעות, ובאופן הזה גם אישרתי את אמיתות התובנות שנאמרו לי באותם אותם ספרים, אותן הרצאות. אני מתכוון לספרו המונומנטלי של דוקטור אברהם לבני, שיבת ציון, נס לעמים. זה ספר שתורגם מן השפה הצרפתית, והוא בעצם אמר דבר מאוד מאוד חשוב, שבעצם השואה והתקומה אלו שני תהליכים שחלה עליהם נפרדות. אלו שני תהליכים שחלה עליהם נפרדות מוחלטת. אין ביניהם קשר, בוודאי אין ביניהם קשר של סיבה ומסובב. שואה ותקומה, בעצם אלו שני ערוצים, אלו שני תהליכים בני כ-2000 שנה, שבעצם הערוצים הללו הם תוצר של שתי ציוויליזציות. והכל מתחיל בתשעה באב 70. בא אומר ואומר לנו אברהם לבני שבתשעה באב 70 כשחרב בית המקדש השני וגם הראשון בתשעה באב גם כן הראשון חרב, הרי ש התרבות הרומית הלכה בתחושה של ניצחון גדול, אבל למעשה היא כבר החלה בתבוסה גדולה, משום שהציוויליזציה של רומא, של אדום, היא ציוויליזציה שיש בה כוח, שיש בה כוחניות, ויש בה חורבן, ויש בה הרס, ויש בה סתנה, יש בה מסתמה. ולעומת זאת, הציוויליזציה של תקומה היא כל הזמן מלאת תקווה ומלאת ערגה להקים ולכונן ולקומם את ההריסות. ולמעשה שתי הציוויליזציות הללו, הן היו בבחינת שתי ציוויליזציות מקבילות שהן בהן כל קשר. וכל העת יש איזשהו דיאלוג ודו-שיח של חרשים. ולכן, כך כתבתי בטקסט שלפנינו, והוא יעזור לנו להתהלך ברחובות ירושלים העתיקה וללכת בעקבות הנושא שלנו, והנושא שלנו הוא השורשים התרבותיים של הרייך השלישי והמשתפים הפעולה עמו. וכמובן, בסופו של דבר, אם אנחנו עוסקים בשורשי השואה, אנחנו בוודאי ובוודאי
נהיה חייבים לעסוק בשורשי התקומה. בקו זין, בניסן. סליחה. כן, בקו זין, ניסן, ובהי באייר, התמסדה מסורת רבת חשיבות בישראל, שתמציתה צמד המילים שואה ותקומה. ואולם, הגיעה העת להסיר את הלוט מעל 2,000 שנות היסטוריה, שהיו ברקע לשתי הדרמות האמורות. בעוד שגולת הכותרת של ציביליזציית השואה הייתה שואת העם היהודי שהתרחשה בבינות למלחמת העולם השנייה, גולת הכותרת של ציביליזציית התקומה הייתה תקומת העם העברי מבינות למלחמת הקוממיות, רבת ההוד והגבורה על כל הסתעפויותיה במרי, בהעפלה, במרד ובמחתרת. אלו לא דעות ואמונות, אלא התרחשות היסטורית רבת תהפוכות שהצד השווה שלהם הוא הולדתן של שתי ציביליזציות. בתשעה באב 70 נולדה ציביליזציית השואה, היא מלכות אדום, שצבעה את קורותיה בצבע אדום. כל תוחלתה הייתה להפוך לישראל האמיתי ולהכחיד את שם ישראל. רומא הפגנית הייתה לקיסרות רומי הקדושה, ממלכת הצלב שקראה את קריאת הקרב ירושלים אבודה, הפ הפ, הייתה למאורעות הפ הפ, ירוסלימה אסט פרדיטה, ירושלים אבודה. הרקונקוויסטה הייתה לאינקוויזיציה, הצלב היה לצלב הקרס, גזרות תחתת היו לשואה בטרם שואה. מורשת ברורה עברה דרך אדריאנוס קיסר לאפיפיור סילבסטר, דרך טורקמדה למרטין לותר, אמנואל קאנט, גטה, שהניחו את השורשים התיאולוגיים, הפילוסופיים והתרבותיים של הרייך השלישי. הרשימה חלקית מאוד. בילדותי בצרפת, מוריי להיסטוריה הורו שהעברית שפה מתה, ושהציביליזציה העברית הייתה כלא הייתה. בספרי הלימוד, פסקה של 5 שורות סיכמה את כל תולדותיה. מנגד, באותו יום מר ונמר שתשעה באב, נולדה ציביליזציית התקומה, הציפייה, השאיפה, לעולם טוב יותר, נולדו והתקווה עמהן. הנבואה העברית וקולותיה הקוראים לציון החלו להדהד באותו יום יותר מתמיד, והיו למקור של השראה ושל כיסופים, מברית בין הבתרים, דרך נביאי ישראל, ריש לקיש, שמואל הנגיד, רבי יהודה הלוי, רשי, רבי יחיאל מפריז, המהר"ם מרוטנברג, הרמב"ן, דמגרציה, הארי שבחבורה, רבי אברהם אזולאי, עד להיינריך היינה, הרצל, מקס נורדו, הרבנים קוק, מיכאל שרביט, יוסף גנסיה והרב אשכנזי מליטו. והרשימה חלקית מאוד. שתי ציביליזציות המקיימות זה 2,000 שנה, דיאלוג נואש ושיח חרשים. אין זה מפתיע שציביליזציית השואה בתהליך של קריסה וציביליזציית התקומה בתהליך של סגסוג, שכן ביחס לאחר האולטימטיבי תמון מנגנון מהותי של הרס עצמי או של בקשת הטוב לעולם. אז אם כן, אני חושב שהפתיחה הזאת היא מסכמת את כל הנושאים שילוו אותנו במשך הסיור הזה. כאמור, השורשים התרבותיים של הרייך השלישי ושל המשתפים הפעולה עמו. אני בעיקר מתכוון לסהר ולצלב, שהם הם בעצם היו היריבות הגדולות של העם היהודי, של העם העברי, ואנחנו גם ננסה להתחקות אחרי השורשים
המוקדמים יותר והמאוחרים יותר עד ימינו אנו. אז אנחנו ממשיכים. זה לא טוב, זה לא טוב. מה לא טוב? יש פה משהו שלא נוח לי. אני שומע את עצמי לקוטה. אסט פרדיטה, ירושלים עבודה. כן, כן, כן. רק מהרע של האפל, כולם מפחדים. אז הצלבנים, אולי טוב שאתה מאיר על כך, כי אני כתבתי... לא, בהתחלה זה הצלבנים שקראו את זאת, ואחר כך, ב-1819, היו מאורעות הפ-הפ בגרמניה. והגרמנים האנטישמים, הם קוראים את הקריאות הקרב הללו, שבעצם נקראו על ידי הצלבנים כ-800 שנה קודם לכם. זה הצלבנים התחילו, זה לא הרומאים. זה הצלבנים, כן, הצלבנים. ירושלימה אסט פרדיטה, ירושלים היא אבודה. אנחנו בדיוק נדבר על זה, על העניין הזה של הרצף האידיאולוגי והתפיסתי. לא, זה ידעתי שהם אותו קודם. בוודאי, כן. אנחנו כאן הולכים לאורך רחוב דוד. אנחנו, אם אנחנו נמשיך עד הסוף, נגיע לרחוב השלשלת ועד להר הבית. אבל אנחנו קודם כל נפנה שמאלה לרחוב המוריסטן עד לכנסיית הקבר. כמובן, אנחנו נהיה רק ברחובה של הכנסייה. וכאמור נדבר על התשתית של שנאת ישראל על ידי הנוצרים. ושמלווה אותנו עד ימינו אנו. נראה את הקשר בין הצלב לצלב הקרס עם כל המורכבות של הדבר. ביד ושם במוזיאון גם זה מתחיל בצלב. התערוכה מתחילה בצלב. בדיוק, בדיוק. יאללה, בכיף. אבל אני היום אראה את המורכבות של הדבר. הבא, הרחוב הבא. אנחנו פונים שמאלה כאן. C'est vous clairement que tu as choisi cette date qui est Noël? Oui, bien sûr, c'est Noël. Non, c'est ערב עשרה בטבת. אבל זה באמת גם יצא ערב חג המולד, וזה לא, זה באמת מאוד מאוד סמלי. אפשר להסיק למיסה, בבית לחם. ולכן באמת, בהחלט, בהחלט, הדברים קשורים. לא, אנחנו בחרנו את זה בעשרה בטבת. אבל במקרה או שלא במקרה, זה יצא גם ב... מיסה היום או מחר? זה בערב. גם הם מקבלים את החג בערב. היום עובר בחצות.
לא ב... לא ב... לא ב... בשקיע, כן. עצוב. אה? עצוב. עצוב מאוד. כמה? בשעה חודשים, זה הכל? כבר לא, אין תיירים, אז איך אני לא יודעת? גבר זולה. אז באמת, אנחנו נמצאים פה, טוב, נחכה רגע, עד שהגיעו כולם. סליחה, גבירותיי וגבירותיי, אנחנו נמצאים פה מול האתר שיותר מכל מסמל את האמירה שעליה מתבססת כל השנאה והשטנה והמסתמה הנוצרית. למעשה, אני לא כמובן לא אכנס לפרטים, לפרטי הפרטים, אבל למעשה כאן לא קבור, זה הקבר היחיד שאין בו קבור, לכאורה, פה לא קבור הקבור, פה לא קבור הקבור, פה קבור הלא קבור. וזאת אומרת שהרעיון פה שמסתתר זה שבהפיכת המקום הזה, כן, לגולגותה, גולגותה זה המקום שכביכול נמצאת בו הגולגולת של האדם הראשון, שכביכול ישו מגלם את הדמות של האדם הראשון, הוא בעצם מתחבר לאישיות הדגולה והיסודית והקמאית של האדם הראשון, ו מבקשים בנצרות לומר שהתנ"ך נתפס כמעין מבוא לברית החדשה, ויש לפרשו את התנ"ך אך ורק על פי האמונה הנוצרית, פירוש המדגיש את הנבואות במרכאות על בואו של ישו, והמטענים כי ההבטחות המיועדות לישראל עוברות אל הכנסיות הנוצריות, הכנסייה הנוצרית. ההבחנה בין ירושלים של מעלה וזו של מטה, בין ישראל האמיתי וישראל שבבשר, עוררה מסתמה כלפי ישראל המיותר. למעשה, במשך כמה מאות שנים התבססה, בוודאי עד שנת 325, על ידי ועידת ניקאה, אשר באימפריה הביזנטית, לא איקאה, אלא ניקאה, כן? שלא יהיו טעויות. בוועידת ניקאה, ב-325, בניצוחו של סילבסטר הראשון, האפיפיור, שמציינים בעוד כמה ימים בליל ברית המילה של ישו, אנחנו נציין, אם היום זה יום הלידה של ישו, של אותו האיש, הרי שבעוד 8 ימים זה יהיה ברית המילה, זה יהיה הראשון בינואר, ולמעשה זה לחג ליל הסילבסטר, שהוא מציין את האפיפיור של קונסטנטינוס הראשון, שבעצם מכיר, בפעם הראשונה מכיר בנצרות כדת החוקית של רומא. וזה בעצם אירוע דרמטי ביותר. שזה קרה מתי? שזה קרה ב-313, ואז הוא עושה זאת ברומא, ואז הוא עובר לקונסטנטינוס, למעשה לאנטיוכיה, בטורקיה, כן, באיסטנבול, שהיא הופכת לאנטיוכיה, היא הופכת לקונסטנטינוס, לקונסטנטינופול, שלימים היא תישאר, היא תהפך לאיסטנבול. כן, כי הערבים אין להם זמן להגיד קונסטנטינופול, זה ארוך, אומרים איסטנבול, כן? זה פחות או יותר, כך שמות רבים השתנו,
ושונו במשך הדורות. אם כן, קונסטנטינופול מתיישב ב-324, קונסטנטינוס מתיישב בקונסטנטינופול ב-324, ושנה לאחר מכן הוקמה ועידת ניקאה, שזאת הייתה ועידה כנסייתית, שבה התבסס האני מאמין הנוצרי, הקרדו הנוצרי. ובין יתר האמונות, היו אמונות שהתגלגלו מהציר של ישו, או של ארבעת האבנגליונים, ארבעת הבשורות, וגם הציר של פאולוס, שהוא גם היה יהודי. כל השליחים, 12 השליחים של הכנסייה של ישו, הם יהודים. הנצרות הראשונה היא על טהרת יהודים. מי שמשנה את הפאזה היהודית, זהו שאול התרסי, המכונה פאולוס. ופאולוס הוא בעצם זה שמחולל את כל הדוגמות הנוצריות. ובעצם מה שהוא עושה זה שהוא מבסס את כל התובנות הנוצריות על אירוע קוסמי, והוא צליבתו של אותו האיש על הצלב. לא משנה שאלפי אנשים נצלבו בתקופה הרומית, זאת הייתה, כן? ואותו תלה על העץ, תראו תרגום אונקולו זה, הוא צלב אותו על העץ. כי למעשה תליה של הרומאים זוהי צליבה. והאירוע הזה הופך להיות לאירוע קוסמי, שלפיו הכל רואים באירוע הזה את גאולת האנושות. ובעצם פאולוס הולך לבנות מהלך מאוד מאוד דרמטי שייצור קשר עם האנושות כולה. כלומר, כל האנושות הולכת ונקשרת לדוגמה הנוצרית, משום ש... פאולוס מציע משהו מאוד מאוד בזול. מה הוא מציע? הוא מציע התחברות אל אותו האיש, כלומר ישו. אותו האיש זה ביטוי של מסורת ישראל שהתכוונה לישו. ומדי פעם אני משתמש בביטוי הזה. ואיך עושים זאת? על ידי זה שמאמינים בו, ועל ידי זה שאנחנו... בכך נגאלים באופן אוטומטי, באופן אוניברסלי, באופן דרמטי ביותר, בלי לעשות דבר. ומה הוא עושה, פאולוס, גם כן בהשפעה, ההשקפה ההלניסטית יוונית, הוא מבטל את המצוות הקיומיות. מדוע? מצוות עשה. מצוות עשה ומצוות לא תעשה. הוא אומר, הכל בעצם... בגדר של פרשנות רוחנית. כלומר, אסור לאכול חזיר, זה לא שאל תאכל חזיר, אלא אל תהיה במידות של חזירות, של התנהגות לא נאותה. כן? הכל פרפרזה. הכל בלב. הכל רוחני, הכל מטאפיזי, כן? והמצוות הן לא מצוות מעשיות, הן מבוטלות. א', באופן הזה, הוא מאפשר לציבור ענק, ובאמת כך קורה במזרח, באסיה התיכונה, אלפי, אלפי אנשים חוברים אל הנצרות. ובד בבד, מדוע הוא מבטל את המצוות? משום שיש איזו הבנה שזה לא מן היושר האינטלקטואלי ש... מתקיימת תשובה. הרעיון של תשובה, מבחינת הנצרות, זהו שערורייה אינטלקטואלית. הרעיון של עשית עבירה, ואתה אחר כך עושה תשובה, אז זה מבחינת
סוקרטס, מבחינת אפלטון, מבחינת אריסטו, זו שערורייה. מה זאת אומרת? עשית מעשה רע, ואתה עושה תשובה והכל מתבטל? מה פתאום? אלא, אם אני עשיתי עבירה, אני סוקרטס, אני נענשתי בשתיית כוס התרעלה, באים תלמידים הרבה אליו, אומרים לו, לא, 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 אל תשתה, אנחנו ננסה להציל אותך. הוא אומר, לא, עשיתי עבירה, אני משלם עליה. אבל בכל זאת, אולי, לא, אין דבר כזה, זה בלתי הפיך. לכן, בא פאולוס, שאול התרסי, הוא בא עם התפיסת העולם הזו. אבל בעולם היהודי, ישנה תפיסת התשובה. מה זה תשובה? תשובה זה יכולת להפוך את העבר לעתיד. וזאת, מאיפה לומדים את הדבר הזה? מוו ההיפוך. רק בשפה העברית קיים וו ההיפוך. אין והיה, אלא לשון שמחה. אין ויהי, אלא לשון צרה, צער. מדוע? כי והיה, מה זה והיה? הרי היה זה לשון עבר, והיה זה לשון עתיד, כי וו ההיפוך, מה הוא עשה? הוא רתם את העבר לעתיד, ולכן הוא כולו אופטימיות, הוא כולו, זה התשובה. התשובה היא, אני לומד מן העבר, ואני בונה את העתיד בהתאם לכך, בנימה אופטימית, בנימה בונה, בנימה יוצרת. בא, והוו ההיפוך, ויהי, אין ויהי אלא לשון צער, משום שאני לוקח בתפיסה דטרמיניסטית, הבנה כזאת שכל מה שהיה בעבר לא ישתנה לעולם, ולכן העתיד יהיה בהתאם. העבירה היא בלתי הפיכה. זוהי התפיסה היוונית, התפיסה הדטרמיניסטית, התפיסה ההליניסטית, והדבר הזה משפיע על הנצרות. מהי נצרות? הנצרות היא בעצם ההחלטה של הפילוסוף לעסוק בקודש. מה זאת אומרת? למעשה, התפיסה הדטרמיניסטית היוונית, ברגע שהיא מחליטה לעסוק בקודש, אז היא בעצם, היא מטשטשת את כל, כל הנתיבים. אני אסביר. למה, אנחנו עכשיו סיימנו את חנוכה, את חג החנוכה. מה בעצם האירוע, למה הוא כל כך דרמטי? משום שהתפיסה היוונית היא תפיסה שהיא מאוד מאוד דטרמיניסטית. זאת אומרת, שמה שהיה הוא שיהיה, ואין לך שום אפשרות לשנות את הנתיבים ואת התכונות המולדות, וזהו, אתה על כורחך, שאתה תהיה, אם אתה פושע באופן מובנה, על כורחך שאתה תהיה פושע לאורך ימים. אתם יודעים, אולי שמעתם על קרן התשובה של הרב אברהם חזן, שהוא היה הרב הראשי למשטרה ולבתי הסוהר. קרן התשובה, אז באמת הרב אברהם חזן הקים, כשמינו אותו לרב המשטרה, אז הוא אמר, רבותיי, אני לא מתכוון לעסוק רק בכשרות. אני רואה את התפיסה של רבנות כדבר מאוד מאוד משמעותי, שבו אני אוכל לעצב שיטות פדגוגיות של שיקום אסיר. אסיר שנכנס לבית הסוהר, הוא צריך לשקם אותו. צריך לבנות את ההריסות שבו. ואז באמת הוא הקים את קרן התשובה. ופרופסור מרדכי רוטנברג, שהוא פסיכולוג, מאוד מאוד חשוב, חתן פרס ישראל, כתב מחקר על בסיס אותה קרן התשובה של הרב חזן, והוא הראה, עכשיו הוא אומר, אני, כשכתבתי את המחקר הזה, נתקלתי בכאלה ויכוחים, בכאלה מחלוקות
באוניברסיטאות הכי טובות בעולם, כי אמרו לי מה שאמר סוקרטס, שאין אפשרות לחזור בתשובה. ותשובה בעצם זה רעיון אווילי, זה רעיון שערורייתי מבחינה אינטלקטואלית. איך אתה, בפופס, אתה משנה סדרי בראשית? אתה חטאת, אתה עברת עבירה, אתה פתאום תשנה את העבר? כן, כן, אתה יכול. אז הוא אומר שהוא חקר את כל האסירים האלה שהשתקמו בהוסטלים האלה של קרן התשובה, והוא ראה לאט לאט שאדם עושה רביוגרפיה. הוא פשוט משחזר את קורות חייו האישיים, ולאט לאט הוא אומר, כאן אני הייתי במשבר משפחתי, אבל זה לטובה, כי זה נתן לי בעצם קרש קפיצה למהלך חדש, מתחדש, למהלך שבו משתקנים, למהלך שבו מבינים דברים יותר לעומק. ולאט לאט הוא בעצם עיצב את המושג של רביוגרפיה. אחר כך הוא, הפרופסור מרדכי רוטנברג, כותב כמה וכמה ספרים, והוא בעצם עוסק, בונה מהלך שלם של הפסיכולוגיה היהודית. והפסיכולוגיה היהודית היא כל כולה בנויה על נתיבים של מחירה, של תפילה, של אמונה, שהאדם כן יכול לשנות את אורחותיו, כן יכול לבנות מהלך חדש. וזה בעצם מה שהנצרות באה, אז מניטו מסביר רעיון מאוד חשוב של חנוכה, שביום שהיווני שעסק בעיקר במדעים, בתרבות החול, המומחיות של יוון זה תרבות החול. ברגע שהתרבות החול, התרבות היוונית, הגיעה לפסגת ההישגים שלה, והיא ביקשה לעסוק בקודש, זוהי הנצרות. כלומר, שיווני, כשתרבות יוונית מבקשת להכיל את כל הנורמות היווניות על הקודש היהודי העברי, כאן נולדת הנצרות. מדוע? כי הנצרות כל כולה היא בנויה על תובנות יווניות של דטרמיניסטיות, שהן הכל אוקוס פוקוס, הכל בבת אחת מספיק להאמין באותו האיש, והנה הגאולה באה, גאולת הנשמה, גאולת הנפש, כן? בא ישו והוא אומר לחכמי ירושלים, אומרים, אתם רוצים גאולה פוליטית, ואני לא באתי אלא לגאול את הנפשות, את הנשמות, כן? וזה בהחלט רעיון לגמרי חדש, שאיננו מעוגן במסורת ישראל. הפאולוס, ואחר כך קונסטנטינוס, ואחר כך סילבסטר, ואחר כך אפיפיורים גרגוריוס הראשון, אחר כך אפיפיורים כמו אינוצנטיוס השלישי, שמציב ליהודים בימי הביניים את אות הקלון ב-1215, ואחר כך עד לפיוס ה-12, ששיתף פעולה עם היטלר, ושבהחלט, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, כיצד הוא נמנע מלומר דברים קשים בתקופת השואה, למרות שהפצירו בו וביקשו ממנו, ונדבר על זה בהמשך, הרי ש... לאורך כל המאות, המסתמה הלכה והתבססה. חוקים מפלים, גירושים, השפלות, רדיפות עד הרג, המרת דת, בכוח הזרוע, עלילות דם. כן? אנחנו נראה שמרטין לותר יאמר את הדבר הבא. אנחנו לא רוצים לראות יהודים בקרבנו חיים. בא פרופסור ראול הילברג, חוקר שואה, והוא לוקח את המשפט של מרטין לותר, והוא מפרק אותו לגורמים. הוא אומר, אנחנו לא רוצים לראות יהודים בקרבנו חיים.
כי אנחנו עוד נראה מה שהתרחש אצל מרטין לותר במאה ה-16, ודבר שמאוד דומה למה שקרה למוחמד במאה השביעית, אני מיד מסביר את הדבר, ואז ראול הילברג אומר, תסתכלו, בתקופת הנצרות, בתקופת 2000 שנות נצרות, בתחילה, הנוצרים אומרים, אנחנו לא רוצים לראות יהודים בקרבנו. אז לכן, מה הם עושים? הם ממירים בעת העתיקה, אנחנו רואים תקופה של ניסיונות בלתי פוסקים של להמיר את היהודים לנצרות. בכלל, להמיר יהודי לנצרות, אין הישג גדול מזה, כן? יש לכן ויכוחים תיאולוגיים בין הרמב״ם והרב יחיא מפריז והרב יוסף אלבו וכן הלאה, וויכוחים אינסופיים שהנוצרים מנסים באמצעותם להמיר את דתם של היהודים, ולצערנו הרב הם מצליחים לא מעט. ובימי הביניים אנחנו לא רוצים יהודים בקרבנו, זאת אומרת, מה הם עושים? מגורשים. 1306, גירוש צרפת. 1394, גירוש צרפת השני. 1290, גירוש אנגליה. 1492, גירוש ספרד. 1497, גירוש פורטוגל. 1498, גירוש נברה. ועוד ועוד גירושים. לא רוצים לראות יהודים בקרבנו חיים. בעת החדשה, לא ירצו לראות יהודים חיים, זו השואה. זאת אומרת שבעצם זה הסדר הכמעט ודאי של המאורעות. הצלב שמבקש להחליף את ישראל, הנצרות מבקשת להיות ישראל האמיתי, בעוד שהיהודים יהיו בבחינת ישראל שבבשר. הרי שהרצון הזה של להחליף את ישראל הוא בבסיס המסתמה כלפי הישראל המיותר. אם אנחנו הישראל האמיתי ואתם ישראל שבבשר, אתם מיותרים. ואם אתם מיותרים, מוטב שנדאג שלא תפריעו פה לתנועה. ובאמת, הישראל המיותר הזה זוכה למסתמה שאיננה צריכה ראייה. אבל ההאשמה החמורה ביותר שהייתה כלפי ישראל, זוהי בעצם ההאשמה שגבתה המון המון המון, מאות אלפים, אולי מיליונים של הרוגים ושל נרצחים, וזה האשמת הרצח אל. דאיסייד, כן? כמו שיש ג'נוסייד וכמו שיש סויסייד, יש גם דאיסייד, זאת אומרת רצח אל. סייד זה רצח. סייד זה רצח. דאי אל זה אל, רצח אל. עכשיו תגידו לי, איך אפשר לרצוח אל? הדבר הזה קצת מוזר, אבל האשימו, אני זוכר שבבית הספר בגיל 10, אחד התלמידים אמר לי שאני רצחתי את ישו. ואמרתי לו שיש לי אליבי, אני לא יודע למה הוא מאשים אותי בכך, כי באותו ערב הייתי... טוב. אז בכל אופן, ובאמת, דברים שילד בן 10 עובר ולא מבין... היית בכאן היית? הייתי בכאן. אבא שלי היה הרב הראשי של כאן, והייתי בבית ספר בליסי... בלונג איילנד יש שם אותי. כן? גם אתה? בלונג איילנד. הייתי עם אחי הגדול, הלכנו ברחוב, בניו יורק. באו שתי נוצריות גדולות, תפסו אותנו, אתם הרגתם את ישו, והיא צחקתי, בדיוק כמו שאתה אמרת, איך אפשר לרוב? פתאום אחי הגדול אומר, זה לא אנחנו, זה הרומאים. אז אמרתי, רגע, אז הוא באמת מת, מה? אז באמת יש פה, הנושא הזה הוא נושא רציני מאוד. השופט העליון, חיים כהן, כתב ספר על משפט ישו. כדאי מאוד מאוד ללמוד את הדבר הזה, כי הוא משווה בין האבנגליונים, שזה ארבעת הבשורות הטובות כביכול, לעומת התלמוד. ובאמת, כמו שאתה אומר יפה, מבחינת ההיסטורית, הסנהדרין שפטה את ישו כיהודי לכל דבר שיסיד והדיח, ועונשו היה מיתה, אבל משנת 30 לספירה,
כבר הסנהדרין לא יכלה לבצע, היא כבר לא פעלה בלשכת הגזית בתחום של דיני נפשות, ולכן הביצוע של העונש המוות היא בוצע על ידי הרומאים, פונטיוס פילטוס, הנציב העליון של אותם ימים, הנציב הרומאי, עושה זה בחפץ לב, כמו שהוא עשה זאת לאלפי אלפי יהודים ושלא אינם יהודים, גם לספרטקוס, כן? למורד הגדול של העבדים. אבל זה כבר הוליווד. לא, לא, זה לא בהוליווד, זה כך, כך היה. המוות, המתה בימי הרומאים היא בצליבה, ולכן הצלב הוא דבר לגמרי שרירותי, זה רק פשוט, כפי שאמרתי, שאול התרסי הופך את האירוע הזה לאירוע קוסמי. הרעיון הזה של אירוע קוסמי הוא של רבקה שכטר, דוקטור רבקה שכטר, שאני עוד נעת אצטט אותה יותר בהרחבה. רבקה שכטר אומרת שבאופן ציורי, עצם, כמו שהמהפכה הבולשוויקית היה האירוע הקוסמי של הסוציאליזם הסובייטי, כך, כמו שמעמד הר סיני, אם תרצה, הוא האירוע הקוסמי היהודי, כך הצליבה להבדיל היא אירוע הקוסמי שיוצרת איזה מין תובנה שמשהו מתרחש בעולם כולו, כן? על ידי אותה צליבה. והרצח אל זה פשוט דבר שהוא בלתי נתפס. שוב, אתם רואים פה כיצד, הרי אלים, זה לקוח מן המיתולוגיה היוונית. ושוב, הנוצרים לוקחים מיתולוגיות יווניות, והן הופכות אותם לדברים בעלי תכנים עם משמעות יהודית. כאמור, יש פה שעטנז שהיא הנצרות. מניטו, הרב אשכנזי, שאני אצטט אותו הרבה, כי אני מקדיש בספר שלי עבריות ומעבר לה, שני פרקים, פרקים רבים על הנצרות ועל האסלאם. כי הנצרות והאסלאם הם בבחינת היריבות האולטימטיביות של הזהות העברית. מדוע? משום שעשיו וישמעאל הם שייכים למשפחת אברהם המתגבשת. ובתוך ההתגבשות הזאת, ישנן זהויות יריבות זו לזו, וביריבות הזאת מתגבשת המשפחה העברית המדויקת, כן? אז לעומת אברהם, היריבות עם נמרוד ואבימלך, לעומת יצחק, היריבות היא מול ישמעאל ואבימלך, ולעומת יעקב, היריבות היא עם עשיו ולבן. זאת אומרת, יש פה כל פעם יריבויות בכל דור ודור, עד שמתגבשת הזהות העברית היסודית, שזה אברהם, יצחק ויעקב, שזה בעצם המשפחה הישראלית או העם הישראלי על 12 שבטיו, בני ישראל, בני יעקב. אז אם כן, אומר מניטו, מה זאת אומרת רצח אל? מה הרעיון פה? בהזדמנויות רבות ובווריאציות שונות, מניטו, הרב אשכנזי, יהודה ליאון אשכנזי, מפרש את המושג הזה. לדידו, מושג זה הוא תרגום פגני של המושג הקבלי גלות השכינה. מה זאת אומרת? בשעה כשעם ישראל בגלות, השכינה בגלות. כשעם ישראל חוזר לארצו, השכינה חוזרת עמו. במשך 2000 שנה הייתה השכינה בגלות, ולכן היה עולם בלי כנסת ישראל, בלי שכינה. כל אותו הזמן היה המושג כנסת ישראל מאוד מופשט ורוחני. לא, זה לא כתוב אצלכם, זה אצלי בלבד. כל עוד היה עם ישראל בגלות, לא חזרה כנסת ישראל למקורה. אך כשעם ישראל חזר מן הגלות, ירדה השכינה בחזרה לעולם. לכן, מאז קום המדינה, השתנה העולם לחלוטין.
נסביר את הדברים מכיוון אחר. במשך 2000 שנה טענו הנוצרים כי עם ישראל הוא רוצח האל, בלשונם דייסיד, דייסייד באנגלית. במשך 2000 שנה האמינו בכך, ופתאום הם מתחילים לפקפק שמה טעו. זו דרמה עצומה עבורם, אך לאט לאט הם מתחילים להכיר בכך. על פי חלק מהזרמים, האפיפיור אינו יכול לטעות, והנה הם מתחילים לטעות שמה מי שאינו טועה, טעה בעיקר. טענות הנוצרים על כך שעם ישראל רצח את האל, רומזת לקשר בין גלות ישראל לגלות השכינה. אמנם, הם אומרים זאת בלשונם הגסה, אך לפי המשמעות הפנימית, הכוונה דומה מאוד. כשעם ישראל בגלות, אין שכינה בעולם, והעולם מרגיש בגיהינום. והנה הגויים טוענים כי היהודים אשמים בכך. עלינו להתחיל לגלות כי האמירה היא אותה אמירה. כמובן שאין הכוונה שאנו אשמים, אך גלות ישראל היא האחראית לגלות השכינה. תראו מה זה רעיון כל כך מעמיק וכל כך יסודי. מה שכן עשו הנוצרים, הם עשו את זאת בביטוי נלעג ובביטוי בוטה שהביא לרציחתם של מיליוני יהודים. ובאמת הדבר הזה, ללא ספק, הוא היה בבחינת צלב שסולל את הדרך לצלב הקרס. הרב אשכנזי סובר כי העטפה הנוצרית האנטי-יהודית בת האלפיים יצרה מסלול דו-משמעי. היא סללה את הדרך לשואה מצד אחד, בבחינת הצלב שסלל את הדרך לצלב הקרס. ומן הצד השני, תדהמה שנלוותה לכך, עוררה את הכנסייה לומר נחרצות, לא עוד. זאת אומרת שאנחנו רואים פה יחס דו-משמעי של העולם הנוצרי כלפי מה שקרה בתקופת הנצרות. אני מצטט את מניטו בתקופת השואה. כאשר הנוצרי ראה את הנאצי מבצע את אשר הכנסייה הטיפה לו מבלי שתעז לעשות כן, נוצרה תחילה תדהמה עמוקה. נתקבלה החלטה דתית רוחנית, זה שוב לא יקרה. אין כל ספק כי האבנגליונים נוקטים עמדה אנטי-יהודית, והם הכתבים המעצבים את הדת הנוצרית, שביקשה להיות במקום ישראל הנפל, ישראל המודח. המשנות התיאולוגיות שלנו כותביות מאוד, אולם קיימות בהם נקודות מפגש באשר למוסריות, והפוכו של דבר לגבי האסלאם, עמו קיימות נקודות מפגש תיאולוגיות, אולם מצויה כותביות באשר למוסריות. שימו לב, הדבר הזה הוא מתחבר למפגש שלנו עם האסלאם. שימו לב, דבר מעניין מאוד. מניטו היה אומר, הרב אשכנזי, שמנטלית יש לנו יותר קרבה לנצרות מאשר לאסלאם, אף על פי שהנצרות על פי ההלכה היא עבודה זרה, והאסלאם על פי ההלכה הוא מונותאיזם. אבל מנטלית יש לנו יותר נקודות ממשק עם הגישה המוסרית הנוצרית, בשונה מן האסלאם, שמבחינה מוסרית יש לנו הרבה מאוד שוני וכותביות. על זה אני קצת יותר אסביר בהמשך, כשנדבר על המוסריות המוסלמית. ועל כן גם המתח שיש בין ישראל לאסלאם. כל מה שרציתי לומר הוא שישנו דו שיח מאוד מאוד קשה בין הנצרות לבין היהדות, וזאת מכמה וכמה טעמים. אומר מניטו, בניגוד לנצרות לא נולדנו חוטאים,
אלא היות ואנו בני חורין, אנו עלולים לחטוא. מה שאומרת הנצרות שישנו חטא קדמון, ועל כן כל אדם נולד חוטא. כל אדם. עד ישו. מה עשה... סורמת הנחה שמה... כן, יש את החטא הקדמון, עצם זה. זו המת ההנחה הזו. יש הרבה מאוד אימוץ מושגים יהודיים שמשנים את טעמם בכיוון שהוא יווני, דטרמיניסטי. אדם הוא בן חורין, הוא יכול לחזור בתשובה. הוא יכול לחטוא ולשנות את דרכיו. אבל הם אומרים לא. אדם נולד בחטא. ואם הוא רוצה לתקן את החטא, עליו להאמין באותו האיש, שהוא בעצם לא אדם, אלא הוא נראה אדם, אבל הוא היה אלוהות, שבאה בדמות אדם, ושהיא האלוהות יכולה לתקן ולחפר. תבין, הכל מגי, הכל מיסטי, הכל בלתי כמעט אנושי. הוא אומר, את החי אנוכי מבקש, אמר יוסף, והדריך אותנו לתור אחר האחווה. מה אומרים הנוצרים? את החוטאים אנוכי מבקש. כנסת ישראל הנה הרחם של בן ההבטחה, המשיח. ואם לא השתכנענו, באו הנוצרים כדי לשכנע אותנו על דרך ההיפוך והשלילה. איך במחי יד פגני הופך יסוד עברי לפולחן אלילי? במיסה, שתתקיים פה ב-12, במיסה, מה זה מיסה? זה פולחן של אכילת לחם הקודש ושתיית יין, המסמלים את גופו של ישו ודמו. א', אתם רואים עכשיו, גבירותיי ורבותיי, מה היסוד של עלילות הדם. הם אוכלים את הגוף של ישו ואת הדם שלו, ובאים להאשים את היהודים בערבי הפסחים, שאנחנו שוחטים ילד כדי לקחת את דמו וכדי לאפות מצות, כן? אתם יודעים, אני קצת אספר לכם מדי פעם כמה נקודות אוטוביוגרפיות. אני עזבתי את צרפת בגיל 12, והייתי מסתובב ורואה איקליזים, ושם היו אוכלים, יש להם מאכל שנקרא בודה. ומה זה בודה? זה דם קרוש עם פפריקה וכו' וכו', ואוכלים דם. זאת אומרת, בדיוק. אבל מה הם אומרים? הרי נאמר אצלנו שאכלנו משלו. כשאנחנו מברכים, מזמנים, שאכלנו משלו. אבל מה הם עושים? שאוכלים אותו. זה בעצם כשפגני לוקח רעיונות עבריים ומשנה אותם ומעוות אותם. החוק המצווה, אמרתי לכם את זה מה שאמר פאולוס, מטיל אימה עליהם, שכן אם עברת על החוק, הדבר בלתי הפיך, עליך להיענש. כשם שסוקרטס שותה את כוס התרעלה, על שום שחייב היה להיענש. החוק הוא איפה? ממית. לכן, אם הוא ממית, נבטל אותו. עכשיו, זה גם אמצעי שיווק נהדר. כשבא פאולוס ואומר, חבר'ה, אתם יכולים להיות ישראל האמיתי בלי שום מצווה. מה יותר טוב מזה? יש להם רק 6 סקרמנטים בלתי מחייבים, בלתי ככה מאוד מופשטים. זה סקרמנטים זה, איך נאמר זאת? איך? דיברות. לא, זה רעיונות מקודשים. עקרונות אמוניים. עקרונות אמוניים, עקרונות מקודשים. הנצרות הפכה את המושגים בתולה והתגשמות למושגי עבודה זרה, שכן במהותו
משה הוא מתווך בין העולם הגשמי הארצי לרוחני, אלא שהמושג התנכי כתוב שמשה איש האלוקים. וחציו איש וחציו אלוקים. והמושג המדרשי אומר שהוא חציו איש וחציו אלוקים. בלבלו את הנצרות המושגים הללו. הם מתרגים את זאת למושגים אליליים. ולכן הם הופכים את האדם ישו לאל, או לבנו של אל, אבל כולם יאמרו ויבהירו שהם מאמינים באלהותו של ישו. כן, שלא תתבלבלו. הרעיון המשיחי שכביכול ישו משיח, זה גם כן מושג שממתן את המושג היסודי שבנצרות, לפיו ישו הוא אל, או בנו של אל. זאת אומרת, הוא אדם שהוא בבחינת אלהות שבאה לעולם כאל, על מנת לכפר על החוטאים שנולדו חוטאים. ביהדות יש סוד ולא מסתורין. את הסוד אפשר להבין בקרב המשפחה העברית. מי ששייך למשפחה העברית יודע ללמוד וללמד את הסוד. והיות והנצרות לא הבינה, הם קראו לזה מסתורין. ולכן עלינו להסביר להם ולערוך דפגניזציה. איחור לידתו של בן ההבטחה נובע מחשיבות הדיוק של זהותו. זה הביא את הנצרות לעצב דפוס פגני, לפיו לא רק שהוא לא מאחר, אלא שהוא נולד כבר מבתולה. זאת אומרת שהרעיון הוא, על פי הנצרות, שהוא כבר נולד. והוא לא רק הוא כבר נולד, הוא גם נולד מבתולה. אגב, זה לקוח ממדרש שלשרה לא היה רחם. ואף על פי כן נולד יצחק, ובאופן ניסי ועל ידי אישה מבוגרת מאוד, זאת אומרת שבאים הנוצרים, לוקחים מדרשים למאות ולעשרות, ונותנים לזה פירוש פגני, ומשנים לו את הצורה. איפה המדרש הזה נמצא? אני לא זוכר את המקור המדויק, אבל יש לי הרצאה ביוטיוב שאני בדיוק מדבר על זה, ואני מביא את כל המקורות עם מצגת, אז אתה מוזמן לצפות. המדרש אומר על שרה שלא על הרחם. כן. זה רב ידוע, אתה דורש עם הרחם. כן, בוודאי. רב מחוץ לרחם. יוסי, בכוונה אתה קורא לו ישו? איך? בכוונה אתה קורא לו ישו? כן, את רוצה לקרוא לו ישוע? המחקר קורא לו ישו. כן, נכון. זה כנראה גם היה שמו. אבל אני משתמש בשם המקובל בדרך כלל, ישו, כן. לא הראשי תיבות? כן, זה במקרה זה ראשי תיבות, אבל אני נוהג לקרוא לו ישו, כן. אני אפילו משתמש בביטוי אותו האיש, אם שמת לב, אז כן. שמעון התרסי הפך את הנצרות לעממית. שאול התרסי. שאול התרסי. זאת אומרת, מתי הנצרות הפכה לדעת עם מאות אלפים? באיזה שנים? מן המאה הרביעית חמישית. אבל כבר במאה השלישית, כבר ב-350 הייתה לי כבר ועידה, היו כבר מסעדות. 325, כן. מתי התחילו מסעדות? מתי זה נהייתה דת ממסדית? תראי, אני חוזר ואומר, נגיד, הקיסרות הביזנטית היא מאוד מאוד מבססת את זאת, במיוחד המזרח, ומן המאה התשיעית זה מתחיל במערב עם קיסרות רומי הקדושה, קרל הגדול, לאו העשירי. אני חוזר לוועידה. הוועידה עצמה זאת הייתה דת קטנה כזו? כן. עדיין קטנה, אבל מתחילה לקבל ממדים משמעותיים, במיוחד בקיסרות הביזנטית, כי בקיסרות הרומי המערבית היא קרסה. ב-476, הקיסרות הרומית המערבית קורסת, בגלל שברברים משתלטים על כל העולם המערבי, ועל כן, במשך 400 שנה יש שאיפה להקים מחדש את קיסרות הרומית המערבית, ואכן מצליחים בשנת 800 עם הכתרתו של קיסר רומי הקדושה, קרל הגדול. באזור איטליה. בצרפת. בצרפת גרמניה, כן, קרל הגדול. שרלמניה, מגנה. מה זה מגנה? זה מגנום, זה ענק.
זה גדול, זה כמו ארטיק מגנום. טוב. כן. כשאני, אני ניסיתי להסביר מה זה אורתודוקסיה, אז לא הבינו. עד שהסברתי מה זה אורתודנטיה. אז הבינו שזה דרך ישרה, כן, טוב. אפשר שאלה? כן. דיברת עכשיו על השנה הזו שבה קארל בצרפת... קארל הגדול? כן, קארל הגדול מייסד משהו כזה. עד אז, זה בעצם היסוד של הקתוליות. כן. אבל איזה זרמים עד אז בעצם, איך קורה שהקתוליות הופכת להיות? יש למעשה שתי כנסיות עיקריות. משנת, בוא נגיד, מ-324-5 עד 1453 ישנה הקיסרות הביזנטית, שזאת הכנסייה המזרחית, הכנסייה האורתודוקסית, יוונית, פרמוסלבית, ואפילו בולגרית, אפרופו בולגריה. ועוד זרמים, קופטים, אשורים ואחרים, יוונים וכן הלאה. אגב, הקופטים הם במצרים, זה אג'יפט, קופט זה אג'יפט. זה מעניין המילה אג'יפט, כן. ולעומת זאת, באזור המערב ישנו תהליך של אבנגליזציה, שלוקח כ-400 שנים, שכל הברברים שפלשו, כל הוויזיגוטים, הפרנקים, האוסטרוגוטים, הוונדלים וכו' וכו', אלו... למה קוראים לזה ונדליזם? כי היו ונדלים שהגיעו לספרד הדרומית, כן? והם נתנו את השם אנדלוסיה. ונדלים זה בעצם הערבים שואלים מה זה פה? פה זה ונדליה. מה? אנדליה. מה? אנדלוסיה. כן, זה ככה זה עובד. אתה אומר מערב זה, אתה מקבל ספרד, צרפת, גרמניה? כן, זה כל האזור המערבי עד של אירופה. כל מה שהיה בעבר קיסרות רומי המערבית, כי הקיסרות הרומית הייתה מאנגליה עד פרס, עד פרטיה, ובעקבות הפלישה של אותם ברברים, גם ההונים משתלטים, כן, יש פה המון המון פלישות, דרך אגב, זה כמו הפלישות של ימינו, אנו. תראו מה שקורה עכשיו באירופה, אירופה נמחקת בעקבות אותם נדודי עמים. אז אם כן, מ-476 קרסה סופית האימפריה הרומית המערבית. המזרחית זה טורקיה? טורקיה, אבל היא הייתה תחת השליטה הביזנטית, ביזנס. ואם כן, כל המערב מתחיל להתגבש. יש לו תהליך אבנגליזציה, מרומא נשלחים, שליחים, כמו אוגוסטינוס, שמגיע לאנגליה ומנצר ב-620, משהו כזה, את אנגליה, ותהליכים ככה של קלוביס הצרפתי מתנצר, בפולין, בגרמניה, כולם מתנצרים, ובאופן מאוחר מאוד קורה בגרמניה. וזה אולי גם ההסבר, שהנצרות לא נקלטה כמו שצריך בגרמניה, ועל כן אנחנו... התכונה הברברית נשארת את להם, עד היום. בדיוק. המימד, הברבריות, אנחנו נראה אותה שוב ושוב מבצבצת, ואנחנו נראה את... הגרמניות היא ברבריות. כן, כן, הטבטונים. זה הפרוטסטנטיות. כן, לא, לא. הפרוטסטנטיות זה כבר תהליך קצת אחר, אבל אתה צודק... שבהקשר הגרמני... הפרוטסטנטיות הלותרנית היא תהיה בתוכה אותו הממד הברברי שנדבר עליו עוד מעט. אז גבירותיי ורבותיי, אני לא התכוונתי להיכנס יותר מדי לפרטים ההיסטוריים, אבל טוב שאתם פה ושם שואלים, אז אני קצת יותר מרחיב על מה שרציתי לומר, שאין ספק שבמקום הזה אנחנו ניצבים אל מול הסמל של השנאה והמסתמה של דורות של הנצרות. ודרך אגב, בירושלים, אפרופו ירושלים, אנחנו בכל זאת בירושלים, במשך כמה מאות שנים, במיוחד בתקופה הביזנטית, הר הבית הוא בית מזבלה. זה מזבלה עירונית. יש לה גברת שבאה מבית לחם,
עם זבל שלה, 7 קילומטרים, היא הולכת עד לפה, עד להר הבית. אומרים לו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אומרת, אני הולכת למזבלה. מדוע? משום שזה המזבלה. והיא זורקת את הזבל. ובאמת, כשמגיע לכאן, רומר אבן אל-חיטאם, יחד עם כעב אל-אחבר, עקיבא החבר, הוא שואל אותו, עומר אבן אל-חיטאם, הרשידון השני, הוא אומר, תגיד לי, איפה החליף השני אחרי מוחמד? איפה הר הבית? אז הוא אומר לו, עקיבא החבר, שהוא כעב אל-אחבר, שהאמיר את דתו, שהשפיע על מוחמד בכל התהליך של התגבשות האסלאם, הוא אומר לו, איפה הר הבית? הוא אומר, זה שם. הנוצרים דאגו להפוך אותו למזבלה עירונית כדי שכנסיית הקבר תשמור על הדומיננטיות הדתית שלה, התיאולוגית שלה. ואכן, שואל אותו עומר אבן אל-חיטאם, מה לעשות? הוא אומר לי, יש לי רעיון טוב. תשפוך כמה וכמה יהלומים ומטבעות, כסף, ואתה תראה כולם ינקו טוב טוב את המקום. וכך היה. ובאמת, בשנת 691 בונים את כיפת הסלע, וב-715 את מסגד אל-אקצא. בכל אופן, מה שרציתי לומר, שזהו הסמל, סמל שהוא לדיראון עולם של שטנה, ובאמת במאה ה-19, אני כתבתי מחקר על המאה ה-19, הקונסוליות האירופאיות מגוננות על היהודים שנפגעים כל הזמן פה. כשעוברים דרך האזורים הללו, הם נפגעים משום שעושים הכל כדי שלא יעברו דרך כאן יהודים. אבל הנה ברוך השם אנחנו חזרנו הביתה. אני רק אצטט ציטוט אולי דרמטי ביותר של ישראל אלדד, שאני אצטט אותו עוד מעט. הוא אומר, אני אוהב שני חגים. אלדד, ישראל אלדד, פרופסור ישראל אלדד היה אחד מן המורים הדגולים של הדור הזה. והוא היה, נכון, הוא היה איש לחי, הוא היה איש ימין, אבל הוא היה אדם ישר ואינטלקטואל, נמרץ לא, אני אומר ש... זה אמרתי, הוא היה איש ימין, אבל הוא היה אינטלקטואל. לא. אז תודה שאתם מתקנים אותי. היושר האינטלקטואלי שלו, היה מאוד עצמאי ומאוד מאוד יסודי, והרעיון לפיו, אתה לא יכול להיות... אני מציע לכם לקרוא את הספר של בנו, פרופסור אריה אלדד, שחוטבים עצים ניתזים שבבים. זה מספר את הסיפור של השנים האחרונות של הלחי, כולל גם על אביו. כן, אני ראה... הוא ספר חדש. כן, אני יודע, כן, מאוד יפה, כן, טוב. אריה אלדד הוא, ברוך השם, קרא עד אביו, הוא ממשיך את אביו. בכל אופן, אלדד אומר, אני אוהב שני חגים. האחד זה תשעה באב, והשני זה חג המולד. האחד זה תשעה באב, למה? כי אני הולך למוזיאון ישראל, ואני מדבר עם אדריאנוס קיסר. איפה אתה ואיפה אנחנו? והחג השני, אומר, זה לראות את הקרנבל הזה שמתקיים בבית לחם עוד מעט, בעוד כמה שעות. בחסות צה"ל, טוב, זה היה בתקופה שהייתה חסות של צה"ל, אומר, אין נקמה היסטורית גדולה מזו, שהדבר הזה מתקיים בחסות הריבונות היהודית בארץ ישראל, ושוב, זה כמובן כדי להבין תהליכים עמוקים, שלפעמים אתה אומר איזושהי אנקדוטה, או איזשהו סיפור, שתומן בחובו את כל המורכבות, של המאורעות. אז בואו נמשיך, בבקשה. זה מהעובד הכי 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 מאושר מכל העובדים בעולם. הקומר, כי כשהוא מגיע לעבודה הוא רואה את הבוס תלוי על הקיר. אוקיי, ו... וגם דוב, ישראל דוב פרומקין. פרומקין. אז השאלה, האם אנחנו, תראה, זה נראה לי קצת... נכניס אותם ונמציא אותם.
נכניס את האנשים ונצא איתם. אוקיי, אז ניכנס ונצא. בסדר? אז ניכנס. שימו לב, אנחנו נכנסים עכשיו בשקט גמור, ומיד יוצאים, כי זה מקום נראה לי קצת פרטי. כן, רק תסביר למה. אנחנו נכנסים למקום שבו היה גר המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, לצד, זה חצר כזאת, לצד ביתו של משפחת פרומקין. השופט. האבא של השופט ישראל דוב פרומקין, עורך עיתון החבצלת, ובנו גד פרומקין, השופט העליון, בתקופת המנדט הבריטי. אני אתייחס לזה קצת יותר בהרחבה, היות ואני לא רוצה שנקים רעש, רק נתרשם ומיד נצא כמה שיותר מהר, כי אולי זה עלול לפגוע בפרטיות פה או משהו כזה. בבקשה מכם, ברגע שסיימתם, נא לחזור לחיים של, של מה שאירע באסלאם. במקביל למה שאירע בנצרות, אני מכיר אתכם. של אח שלי, בטח, אני נסעתי איתך פעם בטרן. ואמרת לי, דבר יפה מאוד, אמרת לי, שמה שלמדנו בבית, אנחנו מלמדים הלאה. ברוך השם, ברוך השם. אני מצטט אותך מדי פעם, כי אמרתי לו, אמרתי, איך קוראים לך, דוקטור? חזי, מה? אורן, זהו, אני זוכר. נכון, אתה רופא. נכון. אז אמר לי פעם, אני עליתי איתו לטרמפ, ואז אמרתי לו, הוא מכיר טוב את האח שלי, הוא עובד איתו, הוא המנהל של קופת חולים מאוחדת. ואז הוא אמר לי, דבר מאוד יפה. אז אמרתי לו, אני רציתי ללמוד פיזיקה גרעינית, ואחר כך קצת שיניתי את טעמי, ואז התחלתי להחליט ללמוד חינוך. אז המורה לכימיה שלי אמרה לי, אתה השתגעת? תלמד משהו שאתה אוהב ותחנך עם זה. אז אמרתי, טוב, זה רעיון, ואז באמת למדתי היסטוריה. אז אמרתי, עכשיו אני מלמד, אני מחנך באמצעות. ואמר לי, חזי, דבר יפה. אמר לי, תדע לך, שכל מה שאתה מלמד, זה מה שלמדת בבית. אני חושב שזה משפט מאוד חשוב. תלוי מה לומדים בבית. כל מה שלומדים בבית. בבית שלהם למדו כמו שצריך. שלהם כן. זהו. אבא שלו היה הרב של כאן. לא, ברור, אני אומרת. והוא נולד באלג'יר. מי שבבית שלו לא לומד דברים. נולד באלג'יר, ואמר לכאן. בקונסטנטין, בקונסטנטין. לא, אלג'יר זה עיר הבירה של אלג'יריה. אלג'יריה בקונסטנטין. אני גם בקונסטנטין. טוב, אז אם כן, אנחנו נמצאים פה ברחוב. עשינו היסטוריה, איפה שהיינו, כן? אתם הבנתם, איפה שנכנסנו, עשינו היסטוריה פה. כן, עשינו באמת היסטוריה, זה לא כל אחד שמגיע לפה. ובאמת אני מודה לאריאל. אריאל קופד, גם מצוות האיגוד של המתים לטיולים, שהוא גדל כל החיים כשהוא בשער הפרחים, והיום הוא גר בבית החושן, בהר הזיתים, עם הדגל. אז באמת, באמת אני מודה לו על העזרה. רציתי מאוד לאתר את המקום המדויק שבו המופתי גר. חאג' אמין אל-חוסייני, הוא מן הירושלמים הערבים, ערביי ירושלים הוותיקים, והוא היה כאן בעיר הזאת, כשהוא היה בשכנות לא פחות ולא יותר עם משפחת פרומקין. ישראל דוב פרומקין היה, כן, ברחוב אל-ביריאק, היה, היום זה נקרא רחוב הדגל, הוא היה חי כאן, עד שנת 1905.
כידוע, ישראל דוב פרומקין, עורך עיתון החבצלת, היה אדם נחוש לגור בירושלים העתיקה. וכל הזמן הוא אמר, אל תנטשו את העיר העתיקה. ולדאבון ליבו וליבנו, הוא נאלץ בשנת 1905 לעזוב את העיר, לעיר לרחוב החבשי באתיופיה. משום שאני זכיתי לעשות 10 סיורים בעקבות הרב קוק, שנתתי לבית הרב, אולי פעם נעשה סיור בעקבות הרב, ובאמת הייתי עושה הרבה סיורים ברחוב אתיופיה, והייתי מראה גם את ביתו של משפחת פרומקין. וישראל דוב פרומקין ובנו גד פרומקין, שעתיד להיות השופט העליון בתקופת המנדטורית, הוא מספר בספרו דרך שופט, ספר ממש מרתק, הוא מתאר כיצד הם עזבו את העיר העתיקה. הוא אומר, ברגע שהאחותי, האחיות שלי, היו צריכות ללבוש לבוש ערבי ולהתחפש לערביות כדי שלא יגלו שהן היו פשוט בסכנה, כבר היו גדולות, היו בוגרות. הדבר הזה הבהיר לרב ישראל דוב פרומקין, שהוא היה ממקימי עזרת נידחים, הוא עזר ליהודי תימן להתיישב בעיר דוד, סליחה? כפר התימנים בשילוח. כן, וכפר התימנים, והוא איש באמת חשוב ביותר, שפעל פעולות משמעותיות מאוד. אותו רב ישראל דוב פרומקין עוזב את המקום, וכנראה שגם מערכת עיתון חבצלת הייתה פה. עד ש... והיו באים לעבוד, והיו ממשיכים לעבוד אחרי שעברו לגור ברחוב אתיופיה, היו ממשיכים לעבוד כאן. זה השכנות הזאת, היא מעניינת. הוא ברוך השפיע על המוסקי? כנראה שלא. ובכל אופן, זה מעניין שחאג' אמין אל-חוסייני למד בקיח. באיזושהי תקופה מוקדמת יותר. בתיכון? בתקופה, אני לא יודע אם יש עדיין תיכונים כבר, אבל הוא למד עם יהודים. יש לו עבר יחסית רגוע. בשנת 1918 הוא נושא ונותן עם חיים ויצמן לפני, כשנתיים לפני... לפני מאורעות תפרש פה, שאנחנו כבר מדברים עליהם, הוא נסע ונתן עם הציונים שהיו, ביקשו לדבר על הבעלות, על הכותל ועל האזורים שקשורים בשכונת המוגרבים. ופתאום, אחרי ש... נשאו ונתנו, והוא היה אמור לקבל סכום נכבד של 5,000, סכום המטבעות, אני לא זוכר איזה מטבעות זה היה, אבל הוא דינרים אולי. הוא פתאום ביטלו את העסקה, משום שמטעמו של הנציב העליון, הרברט סמואל המיועד, הוא עדיין לא היה, הוא היה מיועד להיות הנציב העליון, נאמר לו שבכל מקרה הולכים לנקות את כל הרחבה הזו של מי שחקר את זה, זה מאמר מאוד יפה של אדם בשם גורן, דוקטור גורן, הוא מתאר בעצם... כן, כן. זה אמור היה להיות בבעלות יהודית, והדבר הזה בסופו של דבר מתבטל, כי הנציב העליון עצמו אומר שהוא מטעם המנדט הבריטי, הוא הולך לעשות ניקיון ויסודי, כך שכשעכשיו ביטלו את העסקה הזאת, את המסע ומתן עם חאג' אמין אל-חוסייני, ולפי אותו מחקר הוא נותר איבה מאז ליהודים, ואז הוא הופך להיות החאג' אמין אל-חוסייני שאנחנו מכירים, ובעצם בתפרש פה, תסכם רגע, מה קרה? תסכם, הוא היה בקשר עם חיים ויצמן? כן. איזה עסקה אתה צריכה להיות? זאת הייתה עסקה שקשורה ברחבת הכותל. רחבת הכותל. והוא היה צריך לקבל סכום נכבד, וכשביטלו את העסקה, הדבר הזה
היה מאוד מאוד הכעיס אותו, ויש אומרים שכתוצאה מכך נוצרה האיבה היותר משמעותית הראשונית. בכל אופן... היה מול לקבל שם כמו דמי פרוטקשן, כאילו כמו אחד... הוא היה זה ש... היה מול לנהל עבור היהודים את המקום? הוא זה שטיווח. הוא זה שטיווח. נמצא את המאמר של גורן. כן. הוא זה שטיווח בין הגורמים, הבריטים והיהודים והערבים, והדבר הזה הסתיים לא טוב, כי לפתע פתאום התברר שלא צריכים בכלל את חאג' אמין אל-חוסייני, יש לנו כבר הבטחה של המיועד להיות הנציב העליון. אני לא יודע אם זה בתמורה, אבל בסופו של דבר, הוא זה שמקבל את המשרה של המופתי בשנת 1920, במקביל מוקמת הרבנות הראשית, כך שיש פה איזושהי ריאורגניזציה משטרית של המנדט הבריטי, אבל בפסח שנת 1920, פורצות מאורעות מאוד קשות, הראשונות באפריל, לרביעי 1920, שזה היה במקביל לחג הפסח שלנו, והנה יוצאים מנבי מוסר, שזה כ-20 קילומטרים מירושלים, באזור מצפה יריחו שם לרחוק, והם יוצאים בתהלוכה ומגיעים לכיכר העירייה של ירושלים, ומשם מחליטים נוצרים ויהודים, נוצרים ומוסלמים, בתהלוכה מעורבת, לתקוף ולהסית כנגד היהודים. יש למעשה ביטוי ראשון של מה שמכונה התנועה הלאומית הערבית, אני אסביר למה אני אומר מה שמכונה, ואני קצת מסתייג מהביטוי הזה, אני כבר אסביר מדוע, שהתנועה הלאומית הערבית מבקשת להגיב תגובה משמעותית כנגד היישוב המתגבש כאן בארץ ישראל. מדוע ההתייחסות אל האירוע הזה, הוא לא צריך להיות ההתייחסות לתנועה לאומית מתגבשת, משום שמעולם לא הייתה, זה מחייב רק אותי מה שאני אומר עכשיו, אבל אני יודע שאני יכול להוכיח את מה שאני אומר, מעולם לא הייתה לאומיות ערבית. וזאת משום שהייתה או שבטיות ערבית, או מעצמות ערביות, והרעיון הלאומי ככזה הוא איננו קיים, כי יש פה שאיפה לדר אל אסלאם, לבית האסלאם, שזוהי שאיפה עולמית, ולהפוך את כל העולם לדר אל אסלאם, ואנחנו נראה עוד מעט בשער השלשלת את המקבילות בין הנאציזם לבין האסלאם. זה לא אני המצאתי את הרעיון הזה של מקבילות, זה חאג' אמין אל-חוסייני שהמציא את הרעיון הזה. הוא פשוט פוגש בנובמבר, 28 בנובמבר 41 את היטלר בברלין, והוא אומר לו, כך כתוב במחקר של שכטמן, יוסף שכטמן, הוא אומר לו, קיים דמיון מובהק בין הנאציזם לאסלאם. כך חאג' אמין אל-חוסייני להיטלר. מעבר לכך שהוא מתרפס להיטלר, הוא גם אומר דבר מאוד משמעותי, שהוא מעוגן בהיסטוריה, ואנחנו נראה איזשהו ניתוח מאוד מעניין של אריה סתיו עוד כמה דקות. בכל אופן... הוא היה שם שנה שלמה על חשבון הגרמנים. הוא היה עורך שלהם. יותר משנה, 4 שנים. אבל אני כבר אגיע לזה, אל תדאג. כמובן. אבל ברביעי לרביעי 1920 הם מגיעים לכיכר העירייה, ומוסלמים ונוצרים מתקהלים כדי לפגוע ביהודים, היהודים שבעצם מהווים בעיה ביחס לתוכניות המזרח תיכוניות של האסלאם,
שבעצם נלחם באימפריה העות'מאנית. אתם יודעים ש... סוריה הגדולה? כן, רעיון סוריה הגדולה. כי ולכן, לכן לא מדובר פה ברעיון לאומי. לא, אין לאומיות. כי ב... כי ב... באותה תהלוכה של ואדי מוסא מצד אחד, והגעה לירושלים ופגיעה ביהודים בעיר העתיקה ומחוץ לעיר העתיקה, שמביאים לרציחתם של 7 יהודים וכ-200 נפצעים פצועים, המאורעות האלה בבסיסם זה בעצם הרעיון של סוריה הגדולה, ולמעשה סוריה הגדולה זה רעיון שמבוסס על כמה וכמה מסמכים. כידוע, במלחמת העולם הראשונה, יש איזשהו גוף של לוחמים ערביים בראשותו של חוסיין בן עלי, שהוא היה השריף של מקה. זאת אומרת, אותו חוסיין בן עלי יושב לו במקה, ובשיתוף פעולה עם לורנס, איש ערב, נלחם באימפריה העות'מאנית, והם מבקשים, לאחר המלחמה, הם מקבלים איגרות שנקראות איגרות מקמאון, שזה היה הנציב העליון במצרים, הבריטי, והם מקבלים את איגרות מקמאון מצד שני, והם מקבלים הבטחות בעל פה, ובוודאי ובוודאי נאמרים דברים מאוד חמים ללורנס, איש ערב, שהוא מכין אותם ללחימה כנגד האימפריה העות'מאנית, ובסופו של דבר הופסה האימפריה העות'מאנית, והם מבקשים לקבל את מה שמגיע להם לפי, אלא שבמקביל לאיגרות מקמאון נולדת הצהרת בלפור. והדבר הזה מסבך את העניינים, יש אחר כך הקמת המנדט הבריטי, הקמת המנדט הצרפתי, ועידת סן רמו, שדרך אגב... סליחה? ועידת סן רמו היא האישרור של 52 מדינות בחבר הלאומים, האומות המאוחדות לשעבר, שמאשררות את כינונו של המנדט הבריטי, כשלמעשה הייתה צריכה להיות ארץ ישראל המנדטורית על כל מרחבי הארץ ישראל התנכית. היינו צריכים לקבל את ארץ ישראל המערבית והמזרחית. אבל כתוצאה בלגן הזה שמתרחש בין הצרפתים ולבריטים, צ'רצ'יל, שהוא כבר שר המושבות בשנת 1922, בעקבות מאורעות תפרשפה ופה א', הוא נותן לאבדאללה, הבן של חוסיין, של חוסיין, את עבר הירדן המזרחי, ולפייסל הוא נותן את עיראק, הוא נותן לו את עיראק, ולמעשה המנדט הבריטי מתחיל בעיראק, והוא מקבל את התואר של מלך עיראק, ובד בבד, בעבר הירדן המזרחי, עבדאללה מקבל עד 1948, עד שהוא נרצח. למעשה, משתנה התמונה המזרח תיכונית בעקבות כל המתחים הללו. אבל למעשה, אין פה רעיון לאומי. אני בטוח שפרופסור יהושע פורט יחלוק עליי, אבל אני חושב שכאשר חאג' אמין אל-חוסייני בשנת 1920, במאורעות תפרשפה, 1920, הוא מנפנף בתמונה של פייסל, אז הוא לא מתכוון ללאומיות של ערביי ארץ ישראל, הוא מתכוון לסוריה הגדולה. והוא מתכוון בעצם למעצמה ערבית שמחליפה את האימפריה העות'מאנית. ואין פה רעיון לאומי, יש פה רעיון פן-ערביסטי. ומי שחושב אחרת, זה בטח אנשים שרוצים לעצב את ההיסטוריה
על פי טעמם ועל פי הבנתם. כן, בבקשה. ברשותכם רק להוסיף אלמנט אחד משמעותי כאן. כל השנים הללו אנחנו מדברים בעצם על המעבר של העולם למלחמות על בעלי חיים, מתקופת, משחר האנושות, עד כולל מלחמת העולם הראשונה, שכבשו אותה על סוסים ובהמות, ונכנס אינטרס הנפט. והנפט מתחיל באיראן ובעיראק, ובעצם הבריטים מקבלים את ההחלטה לכבוש את האזור כבר ב-1907, כדי, וכל המקום שבו יש נפט מתחת, שכרגע זה עיראק ואיראן, יש עמים ערבים, ולכן האינטרס הבריטי כמעצמה, ואז אנחנו רואים את המהפכה שנכנסים למאה ה-20, בעצם מהפכת הנפט, והבריטים הם הראשונים שעושים את זה. ועד הסוף, עד 47-48, האחיזה הזו באינטרס הנפט, כי אי אפשר היה לוותר עליו, משנה בעצם את המדיניות הבריטית. תודה. אני מבקש לומר כמה מילים על השורשים של אותה איבה. היא לא נולדת אתמול. הרבה פעמים אתם שומעים אצל אניטה שפירה ופרופסורים אחרים 100 שנות סכסוך. זה לדעתי עיוות הניתוח ההיסטורי, משום שלעימות הזה יש שורשים מאוד עמוקים. הם מתחילים כבר עם מוחמד שמחזר אחר היהודים כדי לבסס את הדת החדשה אשר נקראת האסלאם. מה זה אסלאם דרך אגב? זה כנוע, כן? אולי יש איזה קשר לכנען, אבל בכל אופן, האסלאם מבקש לומר ליהודים, מוחמד מבקש לומר ליהודים שיתאסלמו, משום שהוא בעצם שיפר את היהדות. היהדות עכשיו היא הרבה יותר מתוקנת, והוא בעצם שואל את היהודים האם הנבואה שלו, האם הקולות שהוא שמע מהנביא גבריאל, מהמלאך גבריאל, הם קולות נכונים, מהוגנים. הוא לומד מכעב אל אחבר עיקרי יהדות, שהוא הופך אותם והוא ממיר אותם לאסלאם, לדת האסלאם, וכי באמת הרבה מאוד מעיקרי האמונה, חמשת עמודי האמונה, הדת של האסלאם מבוססים בעיקרם על היהדות, רק שיש פה איזושהי הקצנה או איזושהי החמרה, כן? לדוגמה, התפילה, עמוד התפילה, זה 5 תפילות. למה 5 תפילות? כי זה כיום כיפור. כל יום הוא בבחינת יום כיפור. וכשנכנסים לבית כנסת, אז מסירים את הנעליים. למה? כי בית כנסת, בית מסגד, זה בבחינת בית מקדש מעט. ולכן היינו מקפידים להסיר את הנעליים שנכנסים לבית המקדש. כלומר, אתם תראו כיצד האסלאם כל הזמן מקצין כל מיני רעיונות שהוא קיבל מן היהדות. לדוגמה, אתם לא תראו בעולם המוסלמי צורפים. למה מלאכת הצורפות היא מלאכה יהודית פר אקסלנס? למה? מה אתה אומר? אני בתור איש, אני איש רנטגן, שאני צריך להפשיט אנשים, אנשים מוסלמיות, אני לעולם לא נתקל בתכשיטים. למה? כי הצורפות היא בבחינת למכור תכשיט כסף או זהב, זה בבחינת ריבית, זה עבירה של נשך, של ריבית, כי כסף אסור להלוות בריבית, ואם אתה קונה תכשיט של זהב, אז אתה בעצם חוטא בעבירה של ריבית, כן? זה מין הרחבה, כן? משלם יותר מהמשקל. כן, כי אתה עושה רווח על העבודה. בדיוק, אתה בעצם, אתה עוסק בריבית, שהוא דבר שהוא אסור. ועוד המון המון
הרחבות והחמרות, וזה לא במקרה, משום שכל תרבות מרימה על נס ערך שמאוד מאוד חסר לה. כן, אני פה מצטט את מניטו, אני הרבה מאוד מצטט את מניטו, את הרב אשכנזי, אבל אני חושב שהניתוחים שלו הם ניתוחים מאוד מאוד יסודיים. הוא אומר שכל תרבות מרימה על נס ערך שמאוד חסר לה. ואז באמת הנצרות, הערך שמאוד חסר לה, זהו ערך החסד. כל הברברים האלה שמתנהגים באופן מאוד מאוד אכזרי וכו', הם חשים שהערך החסר להם מאוד, זהו ערך החסד, ולכן הם הופכים את כל הציוויליזציה שלהם על חסד. וכל הערכים כמו צדק, כמו משפט, כמו אסתטיקה, ערכים חשובים מאוד נדחקים לקרן זווית, והערך הבלבדי הוא ערך החסד. בוא נגיד שערך הצדק זה בטעות, זה בלית ברירה. יש בתי משפט. לכן המשפט הוא שייך לרשות, לזרוע החילונית. לעומת זאת, החסד הוא רק בזרוע הדתית של הכנסייה. וכל ציוויליזציה שמבוססת על ערך בלבדי אחד, סופה להסתאב, סופה להיחלש. וזה מה שקרה עם הנצרות. כי כל המאורעות הקשים של מלחמות נפוליאון, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, זה משום שערך הצדק נדחק לקרן זווית, ובסופו של דבר הציוויליזציה הזאת התפוצצה, ויצאו במלחמות נוראיות. ומשום שכל הזמן אמרו להם שהערך הכי חשוב זה החסד, וצריך לאהוב את האויב, וצריך להושיט לו את הלחי השנייה, כן? הם מעולם לא עשו את זה, אבל הרטוריקה הייתה זו. זה מה שקורא לזה ניטשה, מוסר העבדים, כן? שזה בעצם הדרך לשכנע את האדונים. האדונים, הם נחמרים רחמיהם כשהם שומעים את הרטוריקה של העבדים, של הכנועים, של המסכנים, כן? הם מיד אומרים, או, באמת, הוא באמת מסכן, אז נפעל על פי אמות המידה של החסד, כפי שהוא מבטא אותם. ובאמת, זה יהיה מושא הביקורת של ניטשה, שנדבר על זה עוד מעט. אז אם כן, מוחמד פונה ליהודים, ומה עושה האסלאם? מהו הערך העליון אצלו? זה הערך הדין, דין מוחמד פלסייף. היות והאסלאם הייתה לו מידת הכנסת האורחים, והיה חסר לו מאוד עניין הדין. היו המון גנבות לפי הנאמר בתקופת הג'היליה, לפני תקופת מוחמד, תקופה שנקראת תקופת הבערות, הם היו עובדי עבודה זרה, היו שופכי דמים, והיו מגלי עריות. זאת אומרת, האסלאם בתקופת הבערות התנהג בצורה מאוד מאוד בעייתית, מאוד מאוד לא מוסרית. ובאמת, יש פה, בימיו של מוחמד, יש פה תשובה של האסלאם אל אלוקי אברהם. ואני אסביר יותר מאוחר מה קורה בימינו אנו. יכול להיות שעכשיו הם חוזרים בתשובה לאלוקי יצחק. אני אסביר את הרעיון הזה קצת יותר מאוחר. מה זה דיב בעברית? סליחה? דין. דין, דין. דין. דין מוחמד פלסייף. זאת אומרת שהכל, בעצם אמת המידה, הערך הבלעדי והבלבדי, הוא הדין. כלומר, הכל באופן כזה שאנשים לא יגנבו, לא ינעפו. הכל באופן נחרץ. הכל, כן, מי שגונב, קורטים לו את היד,
כן? פעם איזה ערבי אמר, אני רוצה לבקש אני מבקש את היד של ביתך. אז נתנו את היד. טוב, בכל אופן, מה שקורה הוא שהדין הוא ערך בלבדי באסלאם, והוא בעצם מלווה את האסלאם לכל אורך התקופה שלו, ועל כן הוא מסתאב בשל כך. אנחנו נראה שמוחמד פונה ליהודי, אתם יודעים שהוא עוזב את מכה למדינה בשנת 622, וזוהי שנת ההיג'רה, ההגירה, כן? יש מישהו שקושר את זה להגר, טוב? או שכן או שלא. בכל אופן, הוא מגיע למדינה, ובמדינה הוא פונה לכמה וכמה שבטים יהודים, שבטי הנדיר, קורייטה וקיינוקה, ובמדינה, ויהודים בחייבר, כ-150 קילומטרים ממדינה, והוא מבקש מהם ומפציר בהם להתאסלם. והם אומרים לו שני דברים. א', שאתה פשוט לא מבין על מה אתה מדבר, כשאתה מדבר על הנבואה העברית, וכשהוא שואל אותם, האם אני אכן התנבטתי? אתם יודעים משהו בנבואה, האם אכן התנבטתי? אז הם פחות או יותר מתפוצצים מצחוק. הם אומרים, בקוראן זה מופיע. כן. לאיסה סחיבוקום במג'נונם. אני לא משוגע. כן. לאיסה סחיבוקום. כן. אמרו לו, מי שמתנבא אחרי החורבן, או חרש או שוטה, הוא קטן. כן. זאת אומרת שלמעשה, האיבה של מוחמד היא מאוד גדולה, ובאמת אנחנו רואים שבקוראן יש הרבה מאוד אהדה כלפי היהודים, לעומת זה התורה שבכתב, לעומת זאת בחדיף, שזה התורה שבעל פה, אנחנו רואים הרבה הרבה יותר עוינות כלפי היהודים, כי זה כבר אחרי האירוע שבו היהודים לא רוצים להתאסלם, כי הם אומרים לו, א', הדבר הזה הוא איננו מבוסס, אינך נביא, ונבואתך איננה מבוססת, וב', אנחנו רוצים להמשיך ביהדותנו, כפי שאנחנו מכירים אותה, וכפי שלמדנו, ואז הוא פשוט פוגע, והוא פשוט רוצח, משמיד, במיוחד את השבט קורייטה. וסופר, צ'רניחובסקי כתב שיר, כן? האחרון מבני קורייטה. האחרון מבני קורייטה, שזה בעצם קינה על אותם יהודים מחצי האי ערב, בחיג'אז, שנרצחים. ובאמת החיג'אז הופך להיות מקום שאין כל אפשרות ליהודי לשבת בו, כי זה מקום קדוש, ואין רשות, זה יודנריין. עוד מעט אנחנו נראה את הקשרים. כן, ערב הסעודית, כן? קוראים לזה חצי האי ערב, כדי להיות מדויק, כי סעודיה זה רק ב-1925, שפשוט עשו הפיכה כנגד חוסיין בן עלי, כן? כי מרדו בו הסעודים, המשפחת אבן סעוד. תימן זה בדרום. כן, תימן וחצר מוות ו... איך קוראים לה? איך? לא אומן. תימן, עדן, עדן, חצר מוות ותימן הם בדרום, בדרום, ושם היהודים יושבים יותר מאוחר. בכל אופן, אין ספק שהדבר הזה מאוד מאוד דומה למה שקורה עם מרטין לותר. מרטין לותר גם כן, לאחר שהוא עושה את המהפכה הפרוטסטנטית, מה שנקרא הרפורמציה, הוא מדבר עם היהודים, והוא אומר להם, הוא מדבר איתם מאוד מאוד, באופן מאוד אדיב, הוא מבקש מהם להתנצר, כי הוא בעצם אומר, אני בעצם משקם את הנצרות, ואני חוזר לנצרות המקורית, שהיא הכי קרובה ליהדות, ועל כן אתם מתבקשים להתנצר, ולהיות שייכים ליהדות האותנטית,
וכמובן, היה... של הנצרות הייתה קט ביהדות. בוודאי, בוודאי. 200 שנה ראשונות. בוודאי. היה בגרמניה, באזור שטרסבורג, היה אדם בשם יוסף רוסהיים, שהוא היה ממנהיגי היהדות האשכנזית באזור הזה, והוא אמר ליהודים... שטרסבורג זה גרמניה או לא גרמניה? זה היה, באותה תקופה. בימי הביניים, בתקופת הרפורמציה, והוא אומר, יוסף רוסהיים, לותר, כלומר, לא טהור. לא טהור. זאת אומרת, אל תאמינו לו. ובאמת, ביום שסירבו להתנצר, לותר הופך להיות נזעם ביותר, והוא כותב פמפלט על היהודים ועל שקריהם, שזה אומרים שזה בעצם התשתית לנאציזם, במלוא מובן המילה. הוא מתברר אדם שזועם עד מאוד על היהודים, והוא אומר שצריך לשרוף את כל בתי הכנסיות שלהם, והוא מדבר במושגים מאוד מאוד קשים, וראינו אותו בפעולה של השמדה קשה ביותר של העיקרים של גרמניה, משום שבגרמניה היו כ-36 ממלכות. זאת הייתה ארץ מאוד מאוד מפוצלת, והנסיכים מדכאים את מרד העיקרים בעידודו של מרטין לותר, כי מה שקורה זה שמרטין לותר, הוא יוצר התרופפות של כל האוכלוסייה בגרמניה, והוא אומר להם, רבותיי, אין לנו יותר מחויבות לכנסייה הקתולית, ואין לנו שום התייחסות לסמכות של האפיפיור, לאו העשירי של אותם ימים, והוא אומר, אנחנו לא מוכנים לשתף פעולה עם הקתוליות, משום שהיא כולה שחיתות. באותם ימים, אותו אפיפיור מבקש שטרי מכילה, אינדולגנציות בלועזית, הוא מבקש כסף, צדקה, מדלת העם, כדי לבנות ולשקם ולשפץ את כנסיית פטרוס הגדול הקדוש ברומא. בא לותר ואומר, מרטין לותר ואומר, רבותיי, זה שחיתות הכנסייה שהיא איבדה כל מוסריות, והיא באופן שזה עובר דרך הדת, הם מבקשים כסף כדי להתפרנס, כדי להתעשר, וכדי בעצם לרושש את דלת העם. הוא אומר, הוא מציג בשנת 1517 95 תזות בעיר עירו, וויטנברג. הוא שם על דלת הכנסייה שלו את 95 התזות, לפיהם צריך להתנתק מן הכנסייה הקתולית ולחזור ולהתחתן, לחזור, ואז הוא מתרגם את התנ״ך לגרמנית, דבר שהוא היה בבחינת חילול הקודש באותם ימים, כי למדו תנ״ך אך ורק בלטינית וביוונית, ומי שעושה זאת בשפות לאומיות, הוא עושה דבר שהוא לא יעשה, וכמובן, כי הכנסייה ביקשה לא להראות את התנ״ך, כלומר, כמה שיותר להתרחק מן התנ״ך, וכמה שיותר להיות מחובר לאבנגליונים. כי התנ״ך, אם אתה מתחבר אל התנ״ך, אתה בעצם חוזר אל העם העברי האותנטי המקורי, והדבר הזה, הכנסייה מונעת מן החברה, מן האוכלוסייה, מן הציבור הכללי לעשות כן. ובא מרטין לותר וממש מוחה. מה זה המחאה? זה to protest. זוהי הדת הפרוטסטנטית. ובעצם שלושה זרמים פרוטסטנטים נוסדו במאה ה-16. הזרם הקלוויניסטי של ז'אן קלווין, שהיה בשוויץ ובצרפת, של מרטין לותר בגרמניה, ושל אנדרי השמיני, הזרם האנגליקני. ובעצם... ש...
הלותרנים, הקלוויניסטים והאנגליקנים, שזה שלושת הזרמים העיקריים, שלושתם מתנתקים מן הכפיפות לאפיפיורות. אין יותר גם מוודאים, מרטין מרדכי רוטנברג אומר, היות והדת הפרוטסטנטית ביטלה את המוודאים, את הכומר המוודא, אז נולדו הפסיכולוגים. אבל זה חידוש מרתק, רבותיי וגבירותיי, כדאי לכם לקרוא את הספר המדהים של מרדכי רוטנברג, שהוא מראה שכל הפסיכולוגיה האירופית היא במעטה של נצרות, ולכן הוא, אחרי שהוא קיבל את פרס ישראל והוא עזב את האקדמיה, הוא הרשה לעצמו לבנות את המסד של הפסיכולוגיה היהודית, שהיא בעיקר מבוססת על תורת הצמצום. וזה ממש ממש מאוד מעניין, ואני ציטטתי אותו לפני כן, כשהוא מדבר על התשובה ועל קרן התשובה, שבאדם יש לו בהחלט יכולת לעשות רביוגרפיה של חייו, כדי לבנות מהלך מחודש. וגם מרטין לותר וגם מוחמד, הם שניהם מחזרים אחר היהודים, וכשהם מסרבים, הוא מחזר כדי לבסס את הדתות החדשות, כי מה יותר טוב לבסס דתות חדשות אם לא עם יהודים? יהודים זה השותף הטוב ביותר. אם הוא מודה שזאת הדת האמיתית, הרי שזה האדם האופטימלי. וכמובן, הסירוב של היהודים ללותר והסירוב של היהודים למוחמד מביאים את שניהם לתגובות נזעמות ומאוד מאוד קשות, עד כדי פגיעה בנפש ופגיעה קשה ביותר. אני אסיים עם שני ציטוטים קטנים, ואז נלך לשער השלשלת, שם אני אדבר על חאג' אמין אל-חוסייני שפוגש את היטלר. אני, יש לכם את זה, במקורות, איך? בדפי מקורות, כתוב, החליף מוטאוקל ממשפחת בית עבאס, שמשל בשנים 847-861, כלומר במאה התשיעית, הוא אומר, מושל כל המאמינים מצא לנכון לצוות על כל הבלתי מאמינים. זה, רבותיי וגבירותיי, זה כ-150 שנה אחרי חוקי עומר. חוקי עומר שמגבילים 10 הגבלות מאוד מאוד קשות את היהודים ואת הנוצרים. ועכשיו לאחרונה הייתה תגובה די נזעמת של דוקטור גבי בוטבול, אני לא יודע אם ראיתם את התגובה שלו, להסכם השלום עם מרוקו. אז הייתה איזה מין אופוריה כזו, ואז אומר, רבותיי, בסדר גמור, אני לא נגד, דוקטור גבי בוטבול אומר, אני לא נגד הסכמי שלום, הכל בסדר, אבל אל תשכחו מה שעברנו שם במרוקו, כן? מרוקו זה לא כליל השלמות, זה היה מרחב שבו פגעו ביהודים, יהודים שלבשו כערבים. הרב, הוא ציטט את הרב יוסף משש, או הרב שלום משש, שבמקנס יהודים שלא לבשו, שלבשו לבוש ערבי ולא לבשו את הלבוש היהודי המאפיין, חתכו להם את האוזניים. ויהודים היו מביאים את הג'זיה, את המס הגולגולת, כל שנה. פרופסור אנדרי שורקי מצטט, אני מצטט אותו, אותו ראש קהילה היה מביא למושל, לדי ולבי, הוא היה מביא לו את הכספים של הקהילה, של המס הגולגולת, הג'זיה בערבית, היה מקבל את הכסף, נותן לו סתירה מצלצלת, ואומרים לו, עכשיו אתה יכול ללכת. והיה אומר, מהכנע הוא היה הולך. כי בעוד
וזה גם, זה גם ציטוט של מניטו, בעוד הנצרות מאיימת על הזהות היהודית, האסלאם מאיים על המעמד היהודי. ולכן זה משפיע גם על ההתפתחויות של הזהות היהודית בארצות האסלאם ובארצות הנצרות. בארצות הנצרות היהודים המאוימים על זהותם, הם יפעלו בהתאם ויעצבו את היצירה התורנית בהתאם. לעומת זאת, בארצות האסלאם ובבזורה הספרדית, האיום הוא לא על הזהות היהודית, על כן הדרור האינטלקטואלי הוא הרבה הרבה יותר קיים, ולכן הכתיבה התורנית והרוחנית והיצירה הרוחנית בארצות האסלאם היא הרבה הרבה יותר משוחררת, וראו ערך רמב״ם, רמב״ן, כוזרי וכן הלאה. ואת זאת קצת פיתחתי בפעם שעברה, ואז בסיור על יהודי ספרד. ואז כך הוא אומר, זה 150 שנה, 150 שנה אחרי חוקי עומר, דרך אגב זה לא עומר אבן אל-חיטאב, זה עומר השני. ואז הנה אומר ככה, מושל כל המאמינים מצא לנכון לצוות על כל הבלתי מאמינים, מגדול ועד קטן, על היושבים בחצר המלכות ועל הנמצאים בארצותיו השונות, הסוחרים, הלבלרים, הקטנים עם הגדולים, לעשות את עטיפותיהם מן אריג מעוטף מסביב לראש ויורד על, על העורף, והוא מלבוש בני מרום העם מגוון צהוב. זאת אומרת, הטלאי הצהוב כבר במאה התשיעית. סליחה? זה היה בבית עבאס, זאת אומרת? בעיראק, כן. בית אומיה זה אזור, תראה, בית אומיה הוא מגיע מסוריה, כולל כל ארץ, כל סוריה, כל ארץ ישראל, כל צפון אפריקה, כל ספרד. בית אומיה, חליפות בית אומיה. ואחר כך בית עבאס זה כל המזרח התיכון עד פרס, זה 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 שטח ענק. מגוון צהוב, ושאינם לובשים עטיפות, מי שלא לובש את העטיפותיהם, והם משרתים או בני דלת העם, מצווים לשים במקום ניכר במלבושם על החזה ועל הגב טלאי מאותו גוון, כלומר זה הטלאי הצהוב. כן חייבים הם לשים במצנפותיהם כפתורים הנבדלים בצבעם מהמצנפת עצמה וניכרים היטב בלי להיוולה בקמטים, וכן עליהם לשים ארכופים של עץ בעוקפיהם ולקבוע במרכז כדורים הנראים לעין במבט ראשון, כלומר מיד מיד מזהים את היהודים. ועוד, העבדים והשפחות וכל הנמנים על מעמד זה ונוהגים לחגור חגורות יחבשו במקום החגורות תחריך על הבטן או פתיל צמר, חגורה או כמובן לענות חרב או לרכב על סוס. האם הס מלהזכיר מה? אז אם כן לפנינו פשוט התנהגות מאוד משפילה ובכוונת מכוון. כלומר, בכל ארצות האסלאם, הדימים, בני החסות, היו יודעים היטב היטב את מעמדם. שלא לדבר על מי שאיננו יהודי ולא נוצרי, הוא חייב להתאסלם בכפייה, ותמיד זה היה כרוך ברציחות וכו'. ולבסוף, ציטוט של ברל ברל קצנלסון, אני כבר מסיים, הולכים לכיוון שער השלשלת. תראו מה שאומר ברל קצנלסון ב-36. אני פעם הוזמנתי לבית ברל, והם רצו ללמוד על על מלחמת אלג'יריה. ואז אמרתי להם, הסברתי להם ולימדתי את המלחמה מהלב והטף, ואז אחר כך אמרתי, אבל לא לשכוח את ההיסטוריה היותר ישנה,
שהאימפריאליזם הגדול ביותר שהיה עד למאה ה-20, זה היה האימפריאליזם הערבי. ולא לטעות, כן? כי המוסלמי, הערבי, ו... כך ברל כצנלסון אומר, אין לכם את זה, אני הוספתי את זה עכשיו, אכן יודעת ההיסטוריה העברית כל מיני רגנטים ודגרנטים, רגנרטים ודגרנטים, צורות של שמד. כל עוד אפשרי הדבר, שיבוא ילד יהודי לארץ ישראל, ילד שטופח על ידי ייסורי הדורות, ומסע הנפש של הדורות, וכאן ידבקו בו חיידקים של שנאה עצמית, של עבדות בתוך המהפכה, ויטרפו עליו את דעתו עד כדי שיראה את הגאולה בנאצים הפלסטינים שהצליחו לרכז כאן בארץ את האנטישמיות הזואולוגית של אירופה עם תאוות הפגיון שבמזרח. אל ידע מצפוננו שקט. זה ברל כצנלסון, ממנהיגי התנועה הסוציאליסטית. הוא אומר את זאת על רקע מאורעות 1936-1939. הוא בהחלט מזהה, הנאציזם כבר עלה. הוא לא במקרה אומר את המילה הזאת. הנאציזם עלה ב-33, ויש דגלים נאצים בארץ. הטמפלרים בירושלים, בקונסוליות הגרמנית. אבא שלי הוריד את הדגל הנאצי מהקונסוליה. מה? אבא שלי הוריד את הדגל הנאצי. מה אתה אומר? איך קוראים לו? מה? איך קוראים לו? דוד אורן, הוא היה מפקד קן ביתר בירושלים. טוב, אז אם כן, יש לנו פה עומקים נוספים ומשמעותיים ש... מסייעים בידינו ללמוד היסטוריה בצורה יותר מדויקת ובצורה יותר מעמיקה. בואו, הולכים... יש היום 52... אנחנו עוברים לכותל לשירותים עכשיו, נכון? הולכים לכותל? לשירותים, צריך לקחת כמה שירותים. בסדר, אוקיי. אבל, אוקיי, טוב. יש 52 מדינות ערביות, והשאיפה של המדינות זה תמיד ליצור אחדות ערבית גדולה, ו... קבוצה שלי, אני אשתף אותך במכה אחת. כולם איתי. כן, כן. לא, זה לא קורה. אנחנו נמשיך לעבור משם. כל הקבוצה הזאת איתי. אתם שומעים אותי? כן. אוקיי, יופי. אז באמת, כמו שאמר עמית, בין השר לצלב טוב להיות קצת מול הכותל ומול הר הבית. אז בדרכנו עכשיו לשער השלשלת, ומשם הולכים לכיוון מרתף השואה, בסדר? אז בואו נחזור. בואו נחזור, בסדר? עכשיו בסדר? אוקיי. אפשר להיכנס. השלשלת. יופי, אני שמח ש... בפעם שעברה שהכנתי קצת את הסיור, אז לא התאפשר לי להתקרב, אבל היום שקט, ברוך השם. סגרו את הר הבית, אז זה... כן. סוגרים כל יום? כן. שעה שסוגרים? אני לא זוכר את השעה, אבל בשעות הערב, כן. יש איזה שעות הערב ש... כן, כן. מרת אל מגב, לא? איך? זה כלל גם יש פה פוטרים. עכשיו הם סגרו ש... אין תפילה. לא, יכול להיות, כן. היינו פה פעם... טוב, רבותיי וגבירותיי, זה בסדר? אתה שומע אותי? אתה שומע אותי? לא, לא, אני שואל את פלג. טוב, אז טוב, שלום לכם. אז באמת, ברוך השם, אנחנו פה ליד שער השלשלת, שזה ממש נהדר. שער השלשלת הוא אחד השערים של הר הבית, והוא לאורך
הכותל המערבי, זאת אומרת, אנחנו למעשה, כן, זה לא, אנחנו פה, הכותל המערבי הוא לאורך כ-400 ומשהו מטרים, עד, והוא חופף על כל הרובע המוסלמי. ולמעשה, במקום הזה, אני באתי לפה כדי להתייחס קצת יותר לעומק על חאג' אמין אל-חוסייני. כי אם בשנת תרשפ"י, אם בתרשפ"י, אפשר לשבת פה, אפשר לשבת כי יהיה פה כ-10 דקות רבע שעה ונמשיך למרתף השואה. חאג' אמין אל-חוסייני, באמת, פה ביקשו ממני לא לקרוא לו חאג', אבל אני אקרא לו כן. אבל תשימו לב, במילה חאג', מי זה חאג'? מי שעולה לרגל למכה, כן? דרך אגב, משחאג' זה מטאטא. אז היו החמי, עליו השלום, הוא היה מתימן. ואז היו לפעמים שואלים מישהו, תגיד, אתה חאג' או משחאג'? אתה חאג' או מטאטא? בכל אופן, זה מאיפה באה המילה חאג'? מן המילה חג. מאיפה באה המילה חג? משלושת הרגלים. אין חג אלא שלושת הרגלים. וכשאתה עולה לרגל למכה, ושם הר בו הייתה עקדת ישמעאל, שנקרא הר ערפאת, זאת אומרת, פשוט לוקחים את כל המוטיב של עקדת יצחק, ומתרגמים אותו לעקדת ישמעאל, שזה מתבצע על הר ערפאת במקום על הר הבית וכן הלאה. ולמעשה, גם כן, הר הבית הוא איזה מין, הייתי אומר, זאת אחת איך נקרא לזה? אחת הר הבית באסלאם, זאת אחת ההונאות הכי גדולות של ההיסטוריה. כי למעשה, אין שום מקום בקוראן שמדבר על הר הבית, ועל ירושלים בכלל. למעשה, בסורה 17, יש פסוק אחד שמדבר על אותה טיסה הלילית, על הסוס הפלאי, על בורק, וגם כן של מוחמד. וזה גם כן בחלום הליל. זאת אומרת, אין פה שום דבר ריאלי. ולמעשה, המסגד הקצה, חוקרים מזרחנים, מדברים לא על מסגד אל-אקצה שנמצא פה בסוף, בקצה של ההר, אלא מדברים על מסגד שהיה בין מכה למדינה, ששם מוחמד היה נגיע לשם מדי פעם במסעות שלו, בהליכות שלו וכן הלאה. בכל אופן, יש אומרים גם כן, מבססים את הקדושה של ירושלים ושל הר הבית, על זה שזאת מה שנקרא הקיבלה הראשונה. כשמוחמד מבקש לשכנע את היהודים להתאסלם, הוא עושה זאת על ידי זה שהוא מתפלל לכיוון ירושלים. קוראים לזה בערבית קיבלה ראשונה. זה הקיבלה הראשונה. כשהם סירבו להתאסלם, אז הוא חוזר ומתפלל לכיוון מכה, קיבלה השנייה. ולמעשה, על שתי הנקודות הללו, האסלאם מבקש לבסס את קדושת ירושלים וקדושת הר הבית. אלא שכנראה שההגעה להר הבית על ידי המוסלמים ובניית כיפת הסלע 691 ומסגד אל-אקצה 715, אלה שני מהלכים שבאים לבסס את בית אומיה כאן במרחב. כי בית אומיה בשנת 660 מתבסס בדמשק,
כתוצאה מזה שבית אומיה מתעשר עד מאוד בכיבושים, והוא מתנהג, כנראה שהיא התנהגות הוללת שמתקיימת על אדמת דמשק, דבר שמביא ובשל כך מחליטים למצוא אלטרנטיבה למכה לזמן מה, ואז מוצאים את הר הבית כאלטרנטיבה. עכשיו, למה אני אומר את כל זה? כי זה קורה במאה השביעית, והראיה, הראיה, כשעומר אבן אל-חיטאב, החליף שמחליף את מוחמד, מגיע לפה ב-638 ומבקש מכעב אל-אחבר לזהות את המקום של הר הבית, אז הוא אומר, אני איזה פה, זה המזבלה העירונית, אז הוא לא אומר לו, אוקיי, אז אנחנו מקימים את כיפת הסלע. הוא אומר לו, אז איפה, אם נקים מסגד, איפה נקים אותו? אז הוא אומר לו, כעב אל-אחבר, אנחנו נקים אותו צפונית, לאבן השתייה. אומר לו, למה? ככה יהיה קיבלה של משה רבנו וקיבלה של מוחמד הנביא. אז אומר לו, עומר אבן אל-חיטאב, אתה נשארת יהודי, אתה התאסלמת כביכול, אבל בעצם נשארת יהודי, ואתה לא שכחת את אבן השתייה שהייתה בקודש הקודשים. אגב, יש מסורת האומרת שהאסלאם בנה את כיפת הסלע כדי לשמור על קודש הקדושים. זה לא מסגד, זה לא בונה כמו מסגד. זה לא מסגד. כן, צריך. לכן זה נקרא כיפת הסלע. מאוזוליאום לאבן השתייה. מה? מאוזוליאום לאבן השתייה. בדיוק, בדיוק. כמעט אמרתי לך, אקזקט אומר בצרפתית. אז למעשה, באמת האסלאם, כפי ששש פעמים כתוב בקוראן, יודע, חכמי הקוראן וחכמי האסלאם, יודעים על שיבתנו של ישראל לארץ ישראל. והדבר הזה הוא לגמרי מפורש, שש פעמים בקוראן. כך ש... ופרופסור ניסים דנה כתב ספר שלם על העניין הזה, באוניברסיטת בר אילן ואריאל, כדאי מאוד לעיין בספר הזה, זה מחקר עמוק מאוד, מעמיק מאוד, של פרופסור ניסים דנה, שמראה כיצד הקוראן מצביע על היות ארץ ישראל לעם ישראל. היום הסעודים שאומרים על זה. או, אז בדיוק, אז זה בדיוק מה שקרה, זה בדיוק מה שקרה, וזוהי החזרה בתשובה שמתרחשת. אני התראיינתי בעקבות הסכמי אברהם, שבאמת אנחנו כאן רואים חזרה בתשובה לא רק לאלוקי אברהם, שזה נעשה בימיו של מוחמד, אלא יש עכשיו חזרה בתשובה לאלוקי יצחק. למה? כי כתוב בתורה, כי ביצחק ייקרא לך זרה. זה יצחק שבעצם נוחל את ארץ ישראל. ומתי רואים את הדבר הזה? מתי רואים את הדיון הזה? רואים אותו כאשר כתוב שבהלוויה של אברהם, מי מלווה אותו? יצחק וישמעאל. וכתוב, מכאן רש"י אומר, וזה כתוב בגמרא, וזה גם כתוב בזוהר, שמכאן אתה למד שישמעאל חזר בתשובה. בניגוד לעשו ויעקב. וזה קורה איפה? בחברון. זאת אומרת שבחברון מתקיימת החזרה בתשובה השלמה של ישמעאל, וזאת למה? כי הוא מודה שביצחק ייקרא לך זרה. ואיפה? כן, בבקשה? אתה אולי תגיד לי. בחברון. בחברון יכול להיות, אני לא... לא, לא, לא הראש, הראש של עצב. אבל בכל אופן, אולי אתה יודע שזה בחברון? מעניין. אני לא יודע. המקום הקבורה של ישמעאל.
טוב, בכל אופן... בחדית ובסבחה, איך זה נקרא, ירושלים כן מופיעה בצורה מוזכרת יותר? לא, לא. גם לא בחדית? שום דבר, שום דבר. ירושלים היא מקבלת חשיבות מאוחר מאוד. במיוחד בתקופת סלאח א-דין במידת מה, אבל אחר כך בעיקר מאוחר יותר. בכל אופן, מה שאני מבקש, סליחה? 16, מג'ירידין, כן. חבאי אל אל-קודס. כן. מה שאני מבקש לומר, זה שכל הכל סובב סביב המילה מצחק ויצחק. בעוד שישמעאל מאופיין בשם, במילה מצחק, הרי שהאחיו למחצה הוא נקרא יצחק. בעוד שמצחק בהווה. אהלן, אהלן. בעוד שמצחק בהווה, זה בעצם התנהגות בלתי מוסרית, הרי שיצחק זו התנהגות מוסרית. זאת אומרת, מסביר הרב אשכנזי מניטו את המהלך הבא. מצחק, וזה מופיע בגמרא, ובעקבות זה ברש"י, שמצחק זה מרמז לשלושת העברות הכי חמורות, שפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה. ושלושה חכמים אומרים שמצחק בהווה זה מרמז לשלושת העבירות הכי חמורות, בין אדם למקום, בין אדם לחברו ובין אדם לעצמו. ורבי שמעון בר יוחאי שואל את השאלה הבאה, איך יכול להיות שישמעאל בבית אברהם יעשה כדבר הזה, יתנהג בצורה כל כך בעייתית וכל כך מושחתת? ואז בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, מצחק, הם היו בעצם ביריבות על ארץ ישראל. זאת אומרת, ואז בא מניטו ומסביר את כל הרבדים הבאים. עד מוחמד, זוהי תקופת הג'היליה, ואכן שלושת העבירות החמורות הללו היו מאפיינות את התקופה הזו, תקופת הבערות, ומוחמד חוזר בתשובה לאלוקי אברהם. זאת אומרת, שהוא מבין שיש להאמין מהשם אחד ושמו אחד. ובאמת המונותאיזם המוסלמי, הוא מאמין באל יחיד ומיוחד. זאת אומרת, זה לא מונותאיזם מובהק, שהמונותאיזם העברי הוא מאמין בהשם אחד, יחיד ומיוחד. האסלאם מאמין ביחיד ומיוחד, לא באחד. כי המונותאיזם העברי הוא באחדות מובהקת ומדויקת, ועל זה אני בהחלט יכול להרחיב את הדיבור, אבל אני לא רוצה יותר מדי להמשיך. אני רוצה לומר שעל פי ההבנה של מניטו, האסלאם חוזר בתשובה בימי מוחמד לאלוקי אברהם, אבל הוא עתיד לחזור ברבות הימים בתשובה לאלוקי יצחק בעניין של ארץ ישראל. כי עד ימינו הוא בעצם מתהלך בתחושה שזאת ארצו. עכשיו, הזוהר אומר, מדוע האסלאם מרגיש בעלות על ארץ ישראל? משום שהזוהר אומר שרק מי שנימול יכול לזכות בארץ ישראל. כי יש קורלציה בין התנהגות מוסרית לבין נחלת הארץ. ובאמת, בשל הברית המילה, אז יש להם אפשרות לשבת כאן בארץ ישראל. וזאת הסיבה שזכו 1,300 שנה לשבת כאן בארץ. ובאמת, אם תשימו לב, משנת 622
תוסיפו 1,300 שנה, אתם מגיעים ל-1922, שזה ועידת סן רמו. ובאמת, אם אתם תשימו לב, מוועידת סן רמו, האסלאם הוא בדעיכה, במרחב המזרח תיכוני. כי יותר ויותר, העולם מכיר בהיות הארץ בנחלת עם ישראל. ואם אם, אם, תמשיכו בכיוון הזה, משנה 638, שעומר אבן אל-חיטאם מגיע לפה, תוסיפו 1,300 שנה, כמניין 100 שנה לגיל של ישמעאל. ישמעאל היה בן 13, ולכן הם זוכים לשבת 1,300 שנה בארץ ישראל, בזכות ברית המילה. אבל הזוהר אומר שהיות וברית המילה איננה שלמה, הם ללא פריאה, אז זכותם על הארץ היא איננה זכות נצחית. בשונה מעם ישראל, שהם עושים ברית מילה שלמה, עם פריאה, על כן הם יושבים נחלת נצח כאן בארץ ישראל. כך דברי הזוהר בפרשנותו, בהסברתו של הרב אשכנזי. אם כן, תוסיפו 1,300 שנה ל-638, זה בדיוק השנה שחאג' אמין אל-חוסייני בורח, זה ערב פרוץ מלחמת העולם השנייה, זה השנה, הוא בורח מירושלים במרוצת מאורעות תרצף תרצת, והוא בורח איפה? מהר הבית, מבית ספר ומריה, הוא בורח לאורך הקיר. למה הוא מתחבא בהר הבית? כי הבריטים מכבדים את הר הבית מבחינה דתית, הם לא רוצים ללכוד את חאג' אמין אל-חוסייני, ובסופו של דבר הוא בורח, והוא מגיע לסוריה, לבנון, הוא מגיע בסופו של דבר לעיראק, הוא משתתף בעיראק, בפרהוד, הוא מארגן, הוא משתף פעולה עם רשיד אל-קילני באותו מרד פרו-נאצי, ובסופו של דבר הוא דוקה המרד הזה, ואז הוא עוזב. היו פרעות ביהודים, זאת אומרת. היו פרעות ביהודים, כ-180 יהודים נרצחו בפרהוד, וכנראה שהפרהוד הוא טופח על ידי שידורים שכבר התחילו, כבר ב-1939, חכו, עוד מעט אתם תגיעו לשלב השני של השידורי התעמולה מברלין בערבית. שידורי התעמולה התחילו כבר ב-1939, אבל כשרשיד אל-קילני, רשיד עלי אל-קילני, הובס על ידי הבריטים שנכנסים לעיראק, ובסופו של דבר מתחדש השלטון הבריטי בעיראק, כי הרי היה מנדט בריטי, ורשיד עלי אל-קילני מורד בבריטים, ומורד במלכות העיראקית, הרי ש... וזה היה בעצם מרידה פרו-נאצית, הפיכה צבאית פרו-נאצית, למעשה יש סכנה מאוד גדולה לשיתוף פעולה עם הציר הנאצי, ציר מדינות הציר, והנה דוקה המרד, לצערנו הרב, אחרי הפרהוד, והפרהוד, יש דיון שאני רק ארמוז עליו, ואני מנסים לטעון שהפרהוד היה אירוע מקומי, שמנותק מכל הקשר של שואה. ואני חולק על הדבר הזה, אני סובר... הקונסול הגרמני טיפח שם, היה לו עיתון. הוא חימם דרך העיתון את הדת הקהל העיראקית, והיה לו גם חוגים כל מיני... הייתה תנועה איטלקית בבגדד. כן, אז אני לא רוצה כעוד כך. אני יכול להגיד על זה משהו לחבר עם מה שאמרתי קודם על הנפט. כן. אנחנו מגיעים למלחמת העולם השנייה, הנפט זורם מעיראק לחיפה. הגרמנים בעצם, המטרה שלהם להפוך את עיראק לפרו-נאצית, זה להשתלט על מקורות הנפט. בוודאי. ולכן
להכריע בזה את המלחמה. יפה. לכן כשאשר הבריטים מנצחים, הנקמה היא בעל יהודי. יפה. אז אם, לא, אבל... אבל אבל כן. שולחים את דוד רזיאל, שם הוא נהרג בחבניה, מפקד האצ"ל, כן. שתף פעולה עם הבריטים כי רוצים לתפוס את המופתי. כן. רודפים אחרי המופתי. יפה. אז זאת אומרת, והוא מצליח לברוח לברלין, ובאמת בנובמבר, ה-28 בנובמבר, הוא פוגש את חאג' אמין, את היטלר. ובאמת, כאן הוא אומר, כמו שאני מצטט, פה יש לכם את זה בדף, את יוסף שכטמן, המופתי והפירר, ניו יורק 1965, שם אומר לו חאג' אמין אל-חוסייני, שקיים דמיון מובהק בין האסלאם לנאציזם. ובאמת, בעקבות הדבר הזה, אני מאוד ממליץ לקרוא את הספרים של אריה סתיו, שהוא חוקר תרבות ברמה מאוד מאוד גבוהה, והוא כתב ספר שזה סדרת מאמרים שנקראים עיווי המוות הישראלי. כלומר, הוא מצביע על תהליכים מאוד מאוד קשים שבחברה הישראלית. זה על, בהקשר של ה-25 השנים האחרונות, אני לא אכנס לזה. ובאמת, ברשימה, אחת הרשימות, הוא אומר, אני רוצה לנתח את המשפט הזה בניתוח היסטורי מעמיק, שזה לא רק אמירה מתרפסת, אלא זאת אמירה שיש לה בהחלט, אמירה שיש לה בהחלט עומק היסטורי. והוא אומר, באמת, שבין הנאציזם והאסלאם, יש כמה נקודות משיקות. לדוגמה, המושג גזע עליון לעומת אונטרמנשן ודימי. כלומר, המושג דימי באמת היה מושג שכוונתו ומשמעותו היא השפלה של הזולת. בני חסות והפרדה ברורה בין הכובש לנכבש. בין הכובש לנכבש, על בסיס גזע, דת, תרבות ושפה. אונטרמנשן זה תת אדם. המושג השני זה מרחב מחיה, בגרמנית לבנסראום. אז הוא אומר שיש מקבילה למילה ג'יהאד, למען התפשטות רוחנית וטריטוריאלית. המושג פירר, מנהיג, בהחלט, המקבילה שלו זה כיבוש השלטון בכוח הזרוע. המדינה, הרייך, אתם יודעים שהיו שלושה רייכים בימי, הרייך הראשון זה היה בימי ברברוסה, הרייך השני בימי ביסמרק, והרייך השלישי בימי היטלר. רייך זה בעצם כאילו הגרמניה המובטחת, זה על משקל... כמו ויימר, תרבות ויימר. המושג רייך פירושו הגרמניה השלמה, כן, על משקל ארץ ישראל השלמה, אם תרצו. כל הפדרציה, כל הנסיכויות ביחד? כל המרחב הגרמני שאותו יש לכבוש. אז זה המקבילה, זה דר אל אסלאם. דבר נוסף, התעמולה הנאצית, המקבילה שלה זה הדעווה. הדעווה זה בעצם מהלך שלם שנועד לשכנע את המרחב הכבוש שהאסלאם הוא כולו מטיב לבריות ויש בכל המהלכים והמסעות, המסעות והמתנים. לדוגמה, ב-628 יש הסכם חודייבה, שבו, או קוראים לזה הסכם קוראיש, שבו הוא מנסה לשאת ולתת עם ה... יש איזה הסכם לעשר שנים שלא יכבשו אחד את השני, מי שיתאסלם, יתאסלם, מי שלא יתאסלם, לא יתאסלם, סוג של סטטוס קוו. זה הסכמי קוראיש או הסכמי חודייבה. ברגע שמוחמד, יש לו רגע של... שהוא יכול בעצם לחדש את המלחמה, הוא כובש את מכה,
הוא שוחט שם את, את שבטו, שבט קורייש, והוא פשוט מפר את ההסכם. והסכמי קורייש והסכמי חודיבה, הם הופכים להיות לאב טיפוס של המסעות ומתנים באסלאם. שאתה יכול לחתום על כל חוזה, שהוא... שאתה עושה שביטת נשק. בדיוק. הודנה. בדיוק. יש איזה מצב שאתה לא יכול להשיג את מבוקשך, אז אתה חותם על כל ההסכמים. ברגע שאתה יכול להשיג את מבוקשך, אתה מפר את ההסכם. והסכם חודיבה, הסכם קורייש, הוא אב טיפוס, הוא המקור ההשראה, כן? אתה אומר עכשיו... טוב, אחר כך אני אגיד לך. אז אם כן, מה שעשיתי בכנסיית הקבע, אני עושה עכשיו מול הר הבית. באמת, בשנת... אפשר גם לומר שכל מה שהוא רצח, זה אב טיפוס לעשות ג'יהאד ולהרוג כל מה שלא... בוודאי. ואז באמת, ב-1929, ובזה אני מסיים, ב-1929, בתרפת, במאורעות תרפת, חאג' אמין אל-חוסייני לוקח את האובייקט הזה, הר הבית, הוא לוקח את הר הבית כאב טיפוס לגישה פן-ערביסטית. שימו לב, שוב, אני טוען שלא מדובר בלאומיות ערבית, אני מדבר על גישה פן-ערביזם. זאת אומרת, פן זה עולם, ושוב עם גישה של כיבוש העולם והפיכתו לדר אל אסלאם. כי מה שלא עדיין לא דר אל אסלאם, הוא נקרא דר אל חרב, בית החרב. כלומר, כל עוד זה לא הפך לדר אל אסלאם, אז זה נקרא דר אל חרב. זאת אומרת, זה יהיה בכוח הזרוע, בכוח החרב. דין מוחמד בסייף. דין מוחמד אל-פלסייף. אז באמת, בהוראות תרפ"ט, חאג' אמין אל-חוסייני מגלה את צפונותיו, והוא אומר שהר הבית הוא בעצם מקום שהוא שייך לאסלאם כולו. ובאופן הזה הוא הופך את הסוגיה הארץ ישראלית לסוגיה בינלאומית שנוגעת לכל העולם הערבי, כך שכל גישתו גישה לגמרי ברורה. ואכן יש דמיון מובהק בין האסלאם לנאציזם במובנים הללו. מי שרוצה להמשיך ולהרחיב את הסוגיה, בבקשה, זה... בבקשה? אז באמת, כשמגיע חאג' אמין אל-חוסייני לברלין, אז הוא הופך להיות גנרל אס-אס, הוא מקבל 50,000 פרנק לחודש, מרק לחודש, הוא מקבל צוות של 40 איש שלצידו, הם מקבלים מנהלה מסודרת ששם יושב כל הצוות שלו, ומשם משדרים. ופה מגיע אדם מאוד מאוד איכותי מבחינת התעמולה הנאצית, וזהו חאג' אמין אל-חוסייני. אבל יחד איתו יבוא, יהיה עוד אדם מאוד חשוב, שהוא חנן סלאמה, הוא האבא של הנסיך האדום. חנן סלאמה גם משדר עם חאג' אמין אל-חוסייני מברלין. עכשיו, מברלין, השידורי התעמולה מגיעים לכל צפון אפריקה ולכל המזרח התיכון ולכל העולם המוסלמי. ולכן, וכל השידורים מסתיימים באטבח אל יהוד. זאת אומרת, יש הפצת תעמולה נאצית בשפה הערבית. ודוקטור אדי כהן, שעכשיו עושה הרבה מאוד, הרבה רעש בעולם הערבי, ודרך אגב, הוא גם כנראה מאוד השפיע על הסכמי אברהם, אותו אדי כהן, שהוא חברי, הוא עבד הרבה מאוד על הארכיון של חאג' אמין אל-חוסייני בערבית, וכתוצאה מזה גם הוא עבד על הספר שהדוקטורט של אבו מאזן, שהוא בעצם
דוקטורט שהוא נכתב במוסקבה, והוא כולו הכחשת שואה, ולפנינו ציוויליזציה שלמה שגם משתפת פעולה עם הנאציזם וגם מכחישה שואה. באמת, כמו שנאמר, חאג' אמין אל-חוסייני מקים ופן אס-אס, שמורכב מ-15,000 לוחמים בבוסניה, והיו 38 ופן אס-אס, שזה משהו כמו 950,000 חיילים, כמעט מיליון חיילים ששיתפו פעולה עם הנאצים מכל מיני עמים, והוא לוקח בעיקר מבוסניה, שזה היה אזור מוסלמי, מובהק, והוא יאבטח את הרכבות שמגיעות מהונגריה לאושוויץ, כ-700,000 יהודים נרצחו, ממש ב-44, הוא יהיה בקשר עם הימלר, ועם הצמרת הנאצית, עם אייכמן, שדרך אגב, אייכמן מגיע לפה, לארץ ישראל, ב-37, והוא, בבקשה? הוא מאשר את הקשר שלו. כן, והוא פוגש את הצמרת המוסלמית, ויותר מכך, דרך אגב, אנואר סעדאת היה פרו-נאצי, והוא עצמו, בהפיכת הקצינים שבמצרים, היא בשיתוף פעולה עם עם נאצים לשעבר, ואוניברסיטת אל-אזהר במצרים הופכת להיות לאחד המאוזים, וזה גם כן אריה סתיו, בספרו קריקטורה ערבית עיונים בדיוקן האנטישמי, תל אביב זמורה ביטן, זה שאני מצטט, הוא מביא שמה גם קריקטורות, אבל גם כן התקשרות של העולם הערבי, שבו האוניברסיטת אל-אזהר זה מעוז מאוד מאוד איסלאמי, מאוד מאוד רדיקלי, שהוא כן כמו איזה מין אקדמיה ערבית עליונה, שמתקשרת עם העולם הערבי. גם כן על פי המחקרים של אריה סתיו, המקומות שבהם הפצת התעמולה הנאצית, הספרים של מיין קאמפ מצד אחד, ופרוטוקולים של זקני ציון מצד שני, הם בהפצה רבה מאוד של מהדורות מודפסות, שמפיצים את הספרים הללו בשפה הערבית, וזה נעשה במצרים. ואריה סתיו מגלה שמרכז האנטישמיות העולמי הוא נמצא במצרים ובאוניברסיטת אל-אזהר. ושואל אחד השואלים את אחד מחכמי אוניברסיטת אל-אזהר, איך יכול להיות שאללה ירום עודו, עשה לנו כדבר הזה, שהוא שם את מדינת ישראל, זה בשנות ה-60, ה-70 של המאה ה-20, שהוא שם את מדינת ישראל בלב ליבו של העולם הערבי. משיב לו החכם המוסלמי באוניברסיטת אל-אזהר. אללה ירום עודו, כבודו במקום המונח. היטלר, ירום עודו, עשה מעשה מאוד חשוב ומאוד נכון על שהשמיד 6 מיליון או פחות לפי התעמולה מכחישת השואה, אבו מאזן ואחרים, ההשמדה הייתה מעטה יותר ולא 6 מיליון, אבל הכחשת השואה היא מתבצעת בכל מיני אופנים. אחד האופנים זה להציג מספרים הרבה יותר קטנים, אבל אומר אותו משיב שהיטלר ירום עודו עשה מעשה מאוד מאוד אציל ונאצל על שהשמיד יהודים, אבל אללה
ירו מודו, הוא יותר חכם מהיטלר, כי הוא הקים מדינה שבאים יהודים אל מותם העתידי. זאת הייתה התשובה של אחד מחכמי אוניברסיטת אלעזר. שוב, דברים המצוטטים בספר של אריה סתיו, כן. כשאובמה היה בקהיר, הלאום שלו באיזה אוניברסיטה היה? כשאובמה הגיע לקהיר. כן. גם נתן שם... באלעזר? או, אז... באלעזר? תגיד את זה במיקרו. יפה, יפה. ג'ון מובארק... אובמה היה באוניברסיטה אלעזר. אובמה חוסיין אובמה. טוב, אז בזה נסתפק. כמובן שחאג' אמין אל-חוסייני התכוון להרעיל את גוש דן ולהרעיל 160 אלף יהודים. הייתה כוונה מבצע אטלס שהוא נכשל. הייתה כוונה להקים משרפות בעמק דותן, ודרך אגב אם אנחנו מדברים על כך שאתם יודעים שחכמי הספרדים, היהודים הספרדים הקפידו בתפילה להתפלל בבניין ירושלים, בברכת ירושלים, שזה לפני משיח בן דוד. אנחנו, היהודים הספרדים, הקפידו להתפלל, נדמה לי שאמרתי לכם את זה בסיור הקודם, שלא ירצח, שלא יהרג משיח בן יוסף על ידי ארמלוס הרשע. בא המקובל חיים שבילי, שחי במאה ה-20, והוא אומר שארמלוס הרשע אכן לא הרג את משיח בן יוסף, והשם שמע לתפילתנו. ומי זה ארמלוס הרשע? זה ארווין רומל, שב-1942 מבקש להיכנס לארץ ישראל, ונמנע הדבר בעקבות תבוסת אל עלמיין. ומשיח בן יוסף זה היישוב היהודי בארץ ישראל שהולך וקם. ואז אני על אותו משקל, כשם שרומל, ארמלוס הרשע, לא נכנס לארץ ישראל משיח בן יוסף, כך חאג' אמין אל-חוסייני נמנע ממנו להקים משרפות בעמק דותן, כי בעמק דותן יוסף מגיע ומחפש את אחיו, ושם הוא אומר את אחי אנוכי מבקש. שימו לב, על משקל מה שאמרתי, שהנצרות מחפשת את החוטאים ואנחנו מחפשים את האחים, כך ברוך השם נמנעה חלילה שואה בארץ ישראל. היו, ובאמת מי שכתב, קוראים לו חביב כנען, הוא כתב את כל מה שאני מספר לכם על חאג' אמין אל-חוסייני, ובאמת אותו כנען מדבר על 200 ימי החרדה שהיו כאן בארץ ישראל בין 40 ל-42, לא סליחה, בין 200 ימי חרדה, כמה זה יוצא, כמה חודשים, כ-8 חודשים, שבהם היה איום נוראי שרומל ייכנס לארץ ישראל, ואז הקימו את הפלמ"ח, הקימו את היחידות הערביות ואת המוסתערבים הראשונים וכן הלאה, המסתערבים, כן, והמתגרמנים היו יחידות גרמניות וערביות שהיו אמורות להילחם ברומל אם חלילה ייכנס. אבל הסכנה לא הייתה רק מדרום, היא הייתה גם מצפון. כי, בבקשה? כן, מדוע? משום שסוריה ולבנון הייתה בשליטה של וישי, ווישי בהחלט שיתפה פעולה עם הנאצים, והייתה סכנה איומה. ועל כן גם הרוסים וגם הבריטים משתלטים על עיראק ועל איראן ועל סוריה ועל לבנון. ולכן ב-41
קורה משהו דרמטי ביותר, שמונעים מן הזרוע הנאצית לפלוש לתוך ארץ ישראל, כי היו שתי תנועות מלקחיים ב-41 שהיו אמורות לעבור דרך ארץ ישראל. רומל מדרום היה אמור לכבוש את ארץ ישראל, ובמבצע ברברוסה היו אמורים להיכנס לארץ ישראל מצפון. תנועת המלקחיים הזאת נבלמה על ידי המבצע מאוד חשוב שממעטים לדבר בו, זה מבצע לפיד. מבצע לפיד שבוצע על ידי מחתרת יהודית באלג'יריה ב-8 בנובמבר 1942. רבותיי וגבירותיי, אני טוען, ואני אצביע על כך עוד מעט במרתף השואה, שלא אתה הייתה שואת יהודי אירופה, אלא שואת העם היהודי. כי כל היהודים, כמו שאלון קונפינו, פרופסור אלון קונפינו, כותב ספר שנקרא עולם ללא יהודים. ואני מזמין אתכם לקרוא את מאמרי הקצר, אבל המאוד מאוד מתודולוגי ומאוד מאוד יסודי, שעל בסיס, על בסיסו אני אכתוב, בעזרת השם, את ספרי שואה ותקומה, לראות את התמונה השלמה, שבו אני מראה את כל הפרמטרים של המושג שואה. שואה איננה נמדדת, איננה מבוססת על מספר של נספים, אלא שואה היא תהליך שמתפתח ומסלים, ועל כן יש לראות את המושג שואה על פי 6 פרמטרים, ורק על פיהם אפשר לקבוע שהייתה או לא הייתה שואה במקום זה או אחר. ואין לי את הזמן עכשיו להרחיב על כך, אבל בפרמטרים הללו אני קובע שבצפון אפריקה יכלה הייתה להיות שואה, כי כל הפרמטרים היו שם. הפרמטרים הם חקיקה מפלה, גטואיזציה, אריזציה, הקמת יודנראט, הקמת מחנות עבודה, המחנות ריכוז, ולבסוף שליחת יהודים אל מותם לששת המחנות אשר בפולין. זאת אומרת וכל הפרמטרים הללו התקיימו בצפון אפריקה, ונקטע התהליך הזה באיבו בזכות מבצע לפיד. זה מבצע בעל חשיבות עצומה ב-8 לנובמבר 42. וקומץ של לוחמים, כ-315 יהודים, שברובם היו יהודים, ועוד כ-50 לא יהודים, שהם היו יותר נמנים על הצמרת הצבאית, במיוחד קולונל ז'וס, הוא בעצם מפקד על המבצע הזה. יש סרט מדהים שכדאי לכם לראות אותו, נקרא ליל הפתעים של רמי, איך קוראים לה במאי? רמי, טוב, ברח לי השם, רמי קמחי, רמי קמחי, אתה מכיר אותו? הוא עשה את הסרט הזה על בסיס המחקר המדויק של אותה מחתרת, שאני אומר המדויק משום שיש מחלוקות היסטוריוגרפיות בעניין הזה, ואני הלכתי והסברתי שאכן המבצע הזה היה מבצע של מחתרת יהודית ולא מחתרת צרפתית. בכל מקום, הם פשוט שיתקו את העיר אלג'יר, ובזכות הדבר הזה בעלות הברית פלשו לאלג'יריה בתנאים מאוד מאוד ירודים, כי אילולא המחתרת, הפלישה של בעלות הברית ב-42, בשמינים בנובמבר 42, הייתה משתבשת, והיא התקיימה בזכות אותה מחתרת יהודית ששיתקה פשוט בצורה מאוד מתוחכמת. טלפון, רדיו. פשוט היא שיתקה, היא אמרה שבמצבי חירום יש איזושהי
מיליציה אזרחית שמחליפה את כל הכוחות הצבאיים שהיו כוחות של צבא וישי ששיתף פעולה עם הגרמנים. ועל כן, שימו לב, המיליציה הצבאית האזרחית הייתה כולה של המחתרת, והם אומרים, הם באים לחיילים ולקצינים והם אומרים, שלום, יש מצב חירום, וקיבלנו פקודה של הקולונל ז'וס, אלוף משנה ז'וס, להחליף אתכם כדי שתתכוננו. הם מחליפים את כל המוקדי הכוח והמוקדים של אלג'יר, והם מנתקים את כל הטלפונים, אין יותר קשר עם העולם החיצון, ובעצם בקלות רבה, בעלות הברית פולשים לאלג'יר, ואחר כך לכל אלג'יריה ולמרוקו, והגנרל, האדמירל דרלם, שהוא היה סגנו של המרשל פטן, נותן פקודה לכוחות הצבא הצרפתים לא להפריע לגרמנים לכבוש את כל צרפת, והם כובשים את טוניסיה. ובעצם במשך חצי שנה, טוניסיה תהיה תחת המגף הנאצי. ולכן יהודי טוניסיה היו באיום גדול מאוד. עכשיו שימו לב, רומל הוא מנהל את הצבא הגרמני, את הצבא הגרמני. כן, אבל הכוחות הצבא, אבל הוורמאכט, אבל במקביל נשלח וולטר ראוף, שהוא היה איש אס-אס, מומחה להרעלת גזים במסעיות. הוא זה שארגן את השמדת 200,000 יהודים במסעיות גז, לא רק בחלמנו, גם בסרביה, בכל הבלקנים. ולכן, שימו לב, הוא התחיל בסרביה, לא, הוא התחיל בחלמנו. חלמנו התחילו... כן, אבל הביצוע, ההשמדה בחלמנו היה על בסיס מסעיות גז. בכל אופן, בסרביה זה היה על אדמת סרביה. והשמידו את כל יהדות סרביה, כמעט 22,000 יהודים. שימו לב, אותו וולטר ראוף מגיע ישר לטוניסיה. כלומר, יש שני ערוצים. במלחמת העולם השנייה יש את המלחמה מבחינה אסטרטגית, ובמקביל יש ביצוע השואה. זאת אומרת, האס-אס הוא מיישם את השואה, זה הערוץ האידיאולוגי, ובמקביל יש את הערוץ האסטרטגי שבו מתקיימת המלחמה. וזה מבלבל את ההיסטוריונים, כי הם טוענים שהם מטשטשים בין הערוץ האסטרטגי לערוץ האידיאולוגי. למזלנו, וולטר ראוף לא מספיק לבסס את ההשמדה משום שהזמן קצר. אבל על כן, לא מדובר בשואת יהודי אירופה, אלא בשואת העם היהודי. כן, צריך לעצור? כן, אנחנו נעצור. לא, אנחנו עוצרים. בשיא. כן? תזכיר שגם את יהודי לוב כבר... לוב כבר... בהכנות העבודה. בוודאי, בוודאי, בוודאי. ולכן באמת במרתף השואה, באמת יש שם הנצחה של 2,000 קהילות, מה השעה עכשיו? 9:16. אה, אוקיי. במרתף השואה, אז אולי... פה תסיים. אז פה אני אסכם. פה תסכם. לא, פה. תסיים פה. אנחנו לא הולכים אליו. אתה רוצה... אני חושב, תרשו לי... אני חשבתי עוד... איך? אני לא הייתי במחתב השאר. לא משנה, לא פותחים את הסגור. תעשה שם מילת סיכום. אז תראו, אני התכוונתי, במחתב השואה, יש שם קונספציה שונה מאוד מיד ושם. יש שם הנצחה של 2,000 קהילות, לרבות קהילת טוניסיה ולוב. אז זה אפרופו, שם גם מדברים...
יש שם חצר אוסקר, אוסקר, אוסקר שינדלר, אלי ויזל ושמעון ויזנטל. זאת אומרת, יש שם דגש, נרטיב, שבא לומר שהנאציזם לא רק ביקש להרוג את היהדות, את היהודים, אלא גם את היהדות. ובאמת, שם רואים את זה מאוד יפה, מאוד מאוד יפה, בצורה מאוד מאוד חדה. ובאמת, אני יודע איך אני אסיים, אני אצטט את עזריאל קרליבך, ונדמה לי ש... עם התום של הילד? כן. ועם הרייטים? כן. ועם השקוש אחד במזבח, לא קראתי אתם. אז... אבל זה מתנגן לי כבר כמה ימים. עמית, עמית הוא תלמיד טוב, ברוך השם, הוא מכין את עצמו. אז זה דבר אחד. דבר שני, באמת, רציתי לפקוד, ובאמת הזמן קצר והמלאכה מרובה, רציתי לפקוד את בית הקברות הקתולי בהר ציון. ואגב, בהר ציון נאמר, ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש. זאת הסיבה שהרב דוקטור שמואל זנביל כהנה הקים את, ב-48, הרבה הרבה לפני משפט אייכמן, והרבה הרבה הקמת 52 של יד ושם. הם חלוקים, יד ושם יש לו גישה יותר נרטיב, יותר חילוני, יותר שמבקש פחות לעסוק ביהדות ויותר בהיסטוריה גיאופוליטית ועם איזה מין נרטיב שבא לומר שהשואה היא בעצם... אני נזהר בדבריי כי זה קצת עדין ורגיש מה שאני רוצה לומר. בוא נגיד, נרטיב שמביא את יאיר, את מה שאמר הסגן הרמטכ"ל לאחרונה. יאיר גולן. זאת אומרת, מה שאמר יאיר גולן, אני לא מדבר בפוליטיקה, אבל יאיר גולן אמר דברים שנאמרים ביד ושם. זה הנרטיב שנאמר ביד ושם, ועל כן לא היו שיתופי פעולה בין מרתף השואה לבין דרך אגב, במרתף השואה מדברים הרבה מאוד על גבורה יהודית שלא דובר בה. זוהי גבורת הרוח בשואה. ובאמת, כל זיכרון השואה הוא מלווה בשלבים ובתהליכים מאוד מעניינים, שממש אין לי כל כך את הזמן עכשיו לפתח, ובאמת בארץ נרתק ללמוד על ההתפתחות הזו, כי היום יש יותר ויותר מוסדות כמו מכון אות ועד ושם עולם בכפר הרועה, ואפילו יד פנינה של עזרא ארטמן, יהודי יקר מאוד, שהייתי איתו בקשר רב, שאיתו סיירנו בפולין. כל אלה עוסקים בשואה, בגבורה היהודית, הרוחנית, של ההתמודדות עם הקשיים המרובים שהיו בתקופת השואה. וזה מצטרף למפעל של מרתף השואה. רציתי לדבר איתכם על תזה מדהימה של גברת רבקה שכטר. ועכשיו, אני כדי לסיים, אני אסיים בשני ציטוטים, ובזה ניפרד. והציטוט הראשון הוא של עזריאל קרליבך, והציטוט השני הוא של ישראל אלדד. ותרשו לי לצטט. והתזה של רבקה שכטר, רציתי ליישם אותה, לבטא אותה בגיא בן הינום, ששם היו קורבנות אדם. ובא רבקה שכטר, שהיום היא בת 90, היא חיה, אישה מאוד מעניינת, שכמובן לא יפליא אתכם יותר מדי שהתזות הללו לא התקבלו באקדמיה, למרות שהיא אמרה דברים המבוססים... איפה
לימדה? היא אף פעם לא לימדה באף מקום לפי הבנתי, משום התזות האלה שלא התקבלו, שהם לא... לפני כמה שנים? הם נכתבו... בת 90. הם נכתבו לפני 20 שנה, 25 שנה. והיא כותבת ספר שנקרא אושוויץ, במות לקורבנות אדם. ואתם יכולים לראות בטקסטים, אני כתבתי את זאת, האחד, אושוויץ כממלכת פאוסט. ממלכת פאוסט. פאוסט, פאוסט, זוהי דמות, לא, זה דמות שמשתפת פעולה עם מפיסטו. זה השטן. מוכר את נשמתו. שהוא מוכר את נשמתו. פאוסט היא דמות, הוא דמות היסטורית למחצה. זאת אומרת, זה יותר דמות כבר מיתולוגית. ומי שמדבר עליה, ומי שנותן לה העצמה בלתי רגילה, זהו לותר. אז באה רבקה שכטר ואומרת שפאוסט זוהי דמות, תודה, שהיא מושא להערצה של התרבות הגרמנית. לותר נותן לדמות הזאת, שהוא היה כנראה חברו במאה ה-16, הוא נותן לדמות הזאת נופך של עוצמה בלתי רגילה, והוא רוצה את מלוא חופש העוצמה והכוחניות, אפילו הבלתי מוסרית, והוא מוכר את נשמתו לשטן מפיסטו, מכאן הביטוי, שהוא מכר את נשמתו, על זה נאמר על אייכמן, במשפט אייכמן. אייכמן מדבר על קאנט, ובא יותר מאוחר ישראל אלדד, והוא כותב במאמר מרתק, כיצד קאנט הוליד את אייכמן. אתם צריכים לראות בעצם איזשהו רצף של מרטין לותר מבחינה תיאולוגית, קאנט מבחינה פילוסופית, וגתה מבחינה אומנותית, תרבותית. הרצף הזה הוליד דמות ותפיסה פאוסטית שהיא מבקשת תעצומות ובלתי מוגבלות. אבל היות, ומי זה שביסס את הרעיון הזה? זה לותר. לותר אומר, ישו נכשל, והוא לא הביא לנו את הישועה המקווה, ועל כן הוא הגיע למסקנה שהשטן הוא הנסיך של השולט בעולם הנגלה, כן? היא אומרת שבעצם השטן הוא זה ששולט בעולם הזה, ועל כן יש איזושהי אינטראקציה בין האדם לשטן, ולא ישו, ולא האל, כביכול. זה תפיסה גנוסטית, אני לא יכול להיכנס לזה. ואז היא אומרת שבעצם הפאוסטיות באה לידי ביטוי בדמותו של היטלר, והוא בעצם רוצה את מלוא השליטה והכוח, והוא מוכר את נשמתו לשטן. השטן ידרוש את נפשו של היטלר בסוף התהליך, אבל באיזשהו שלב היטלר מנסה להימנע להקריב, למסור את נפשו, ומה הוא עושה? הוא מקריב קורבנות אדם לאל מפיסטו, לשטן. ובאמת היטלר כותב בשיחות עם היטלר, אמנם כן, ברברים אנו, תואר כבוד הוא לנו, אני משחרר את בני האדם מכבלי הרוח, מן העינויים הנאלחים והמשפילים של חיזיון שווא שנקרא מצפון ומוסר. כי שני מומים הטילה היהדות כבני אדם,
בבני אדם, בגוף, על ידי המילה, ובנפש, על ידי המצפון, שאינו אלא המצאה יהודית. המלחמה על שלטון בעולם נערכת רק בינינו, בין שני המחנות הללו בלבד, בין הגרמנים והיהודים. כל השאר אינו אלא מראית עין כוזבת. כך ראושנינג בשיחות עם היטלר ב-41. לא, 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 זה צוטט. כן, טוב, יש כאלה שחולקים על האמינות הספר, לא חשוב. אני רוצה לסיים עם שני ציטוטים. לא? כבר לא? כבר לא. אז טוב. אז אולי רק עם ציטוט אחד. חצי ציטוט. פרט אחד מהיר. שתי מילים קוראים ודאי. שהם בעצם... תסיים בסיס, תעצור ככה. תסיים בסיס, מה זה... בסיס. אשר ברא אלוהים לעשות, תן לנו את ההשתדלות שלנו. אז בכל זאת, אני רק אגיד שלושה משפטים. הם לא הרגו אותם מפני שהיו חלשים מהם, אלא מפני שהיו טובים מהם. זה עזריאל קרליבך. לא הרסו את הגטאות מפני שהפיצו חיידקי טיפוס ומגפות, אלא מפני שגם בצפיפותם הפיצו קרני אור וחיידקי קדושה שהטמאים לא יכלו לעמוד בפניהם. הם לא הציתו את בתי ישראל בעיירות, אלא מפני שהאינסטינקט לחש להם, אליהם הבתים היחידים בעולם, שבנה לעצמו עם, מבלי לעשוק עם אחר. הם התפרצו לחדרי הבתים האלה, מפני שהרגישו שבפינות האפלות ההם, בכל הדוחק ובכל התלאה, מקננת ירושת דורי דורות של כיסופים לחיים טהורים, של יראת החטא, של ביטול כל ממלכות הארץ לאומת מלכות שמיים. הם שיברו את רעיתי הבית מפני שאפילו בביתו של האחרון שבישראל עמד שולחן שיהודי כשר בסעודתו הצנועה העלה אותו לדרגת מזבח. הם ניפצו את המיטות מפני שגם מקרשי עץ אלה עלה עליהם ריח חיים, חיים משפחה ישראליים עזקים, וחנק את החזירים כאשר יחנקו עדים מרעילים. הם התעללו ביונקים אילמים, מפני שכבר ממבטו של ילד יהודי בן יומו מבריקה תביעת הצדק ומסנברת עיני רשעים. הם התפרצו לעליות הקיר, מקום שם ישבו תינוקות של בית רבן, ועסקו בתורה בכל חנוק, מפני שכל עוד כל זה נשמע בעולם, אין השטן יכול לישון במנוחה. הם חיללו את כתבי הקודש, מפני שמהאותיות המתות בוקע הכתרוג, הלגלוג והבוז לכל ישותם. עליך הורגנו כל היום. אבל את המחזור מהחוטים, זה עם מתנה. תודה רבה.